ההרצאה שלנו היום בעצם היא חלק משתי הרצאות, גם הפעם הזאת וגם הפעם הבאה, שיעסקו עם נשים אומניות. עד עכשיו, גם מי שהיה איתי בקורס של שנה שעברה וגם השנה, לא היו בכלל אומניות. זה מאוד מעניין בעיניי, שבאיטליה האומנית בעצם, האומניות לא קיבלו כל כך מקום, רק לקראת סוף מחצית השנייה של המאה ה-20. ולכן אני מקדישה את שתי ההרצאות הבאות לאומניות. ההרצאה הזאת עכשיו תהיה על מוניקה בונביצ'יני, שמדברת בדיוק על מקום של נשים וגברים, על יחסי הכוח בין נשים וגברים, אבל בעיקר גם על יחסי הכוח בין נשים וגברים, דרך ארכיטקטורה, דרך חלל, דרך מיצבים שהיא מציבה בחלל, דרך וידאוים, והרבה הרבה הרבה התייחסות לתולדות האומנות. בונביצ'יני היא אומנית שאני משערת שרובכם לא מכירים, כי היא ככה אומנית של אומנים, היא אומנית של תולדות, של ממש של תולדות אומנות. כדי להכיר אותה לעומק, אני צריך לעשות גם, ואני הבאתי כאן הרבה רפרנסים לתולדות האומנות, אבל בעיקר זה גם להבין את הלך הרוח של תולדות האומנות, תולדות המודרניזם של המאה ה-20. והמודרניזם הזה, לא רק באומנות, אלא גם בארכיטקטורה, הוא מאוד מאוד גברי. הוא נשלט על ידי גברים, הוא מופקד על ידי גברים, הם אלה שבעצם השיח הוא דרכם, ככה, ואיכשהו יצא שההרצאה עליה מתאימה בול לזמנים שלנו, עכשיו, עם גם נושא המיטו וגם על באמת כל המקרים המזעזעים שאנחנו פוגשים בזמן האחרון, והשיח על המקום של נשים בחברה, ועל המקום, באמת על היחסי כוח של גברים ונשים. אולי כאלה שלא יסכימו איתי, ואני מקווה אבל שכן. ההרצאה הזאת לא תהיה פשוטה, אני מזהירה מראש. היא אומנית שיש כאלה שקוראים לה אגרסיבית מאוד. כבר שמתי לכם ככה כתמונה ראשונה את הידיים שלה שיצוקות בזכוכית מורנו, ומראה לנו כבר את הכוח הזה שנמצא בידיים הנשיות. ויש לה באמת הרבה מאוד התייחסויות מיניות, לפעמים פטישיסטיות, יותר מאוחר, הרבה פטישיזם, התבוננות על אובייקטים סדו-מזוכיסטים, דילדואים, מכל הכיף הבא ליד, אז תכינו את עצמכם לשעה וחצי של כיף. בדרך כלל יש הרבה נשים, אבל לגברים בינינו זה גם בשבילכם. ובאמת אני מקווה שתהנו מזה, ואני כרגיל באמצע נפתח לשאלות, ואני באמת אתן לכם קצת להתבטא, כי אלה דברים לא פשוטים ויש מקום, הרבה מקום לדיון. אז אנחנו נתחיל רגע. אז מוניקה בונביצ'יני נולדה בוונציה ב-1965, אתם רואים שאנחנו גם מתקדמים עם השנים, האמנים שבאמת עכשוויים. היא מספרת בילדותה שתמיד היא גדלה עם המהפכה הפמיניסטית של שנות ה-70, ועל איך שנשים גם באיטליה ניסו למצוא את מקומם, ושהיא הלכה לקונצרטים שבהם היו הפגנות של נשים בגלל שהמילים מחפיצות נשים, ובאמת על נשים שניסו להיאבק על מקומן בחברה האיטלקית שהיא מאוד שמרנית ומאוד שוביניסטית, והאישה צריכה להיות במטבח, היא צריכה להיות בבית, לגדל ילדים, ואם היא עובדת אז היא עובדת במשהו שהוא משפחתי. לאחר כן זה מגיע כמובן גם יותר מאוחר, בתחילת שנות ה-2000, ברלסקוני, נכון? שגם כן כל התדמית וכל ההלך רוח היה מאוד שוביניסטי ומאוד כוחני, ועל הרקע הזה היא מספרת בעצם שהיא גדלה ומשם היא מגיעה. היא מתחילה ללמוד, היא רוצה ללמוד אומנות, היא לא כל כך יודעת אצל מי, והיא מגיעה לוודובה, אהובנו מלפני שלוש הרצאות, שלוש, שתיים, כבר לא זוכרת, שלוש הרצאות, והוא ממש מתאהב בה, אומר שהיא כבר ציירת מצוינת, אבל היא מחליטה בסוף שלא ללמוד אצלו, בגלל שהיא טוענת שוונציה והסטודיו שלו בוונציה יותר מדי יפה.
והיא לא רוצה מקום יפה מדי לצייר בו, היא לא רוצה את היופי סביבה, היא רוצה את הכיעור, היא רוצה את התעשייתיות, היא רוצה את לחפש את את הקצוות הפרומים. אני רק מבקשת לסגור את המיקרופונים שלכם. וככה היא מגיעה ב-1986, היא מגיעה לברלין. ועד היום בעצם בונביצ'יני היא אמנם אומנית איטלקיה, ויש לה גם הרבה שיח על על המצב האיטלקי, ואנחנו נראה את זה דווקא לקראת הסוף, אבל היא אומנית שמבוססת בברלין, והיא כבר 30 שנה גרה בברלין, ויודעת גרמנית, ומלמדת בברלין, והיא מאוד ברלינאית כבר, אז ככה שגם הברלין איטליה אצלה הוא מאוד נוכח. אז היא מגיעה לברלין ב-1986, ושם היא פוגשת בעצם מה שקורה בשנות ה-80 בברלין, זה בעיקר ציור שהוא נאו-אקספרסיוניסטי, ציור גדול, צבעוני, מאוד מתייחס לאקספרסיוניזם של תחילת המאה, ובעיקר גברי, שוב פעם, אין הרבה נשים שפועלות באותה תקופה, יש אחת שאני מכירה, אני מכירה טוב את התקופה הזאת בברלין, אבל בעיקר זה באמת גברים, שגם הציור שלהם גברים מאוד, עם שימוש בגוף ומשיכות מכחול, והרבה מאוד צבעוניות חזקה, ושם היא מתחילה לצייר, וכמה שנים היא מציירת, ואז היא מקבלת מלגה לנסוע ללוס אנג'לס, ולהיות שנה שלמה שם ללמוד בקל ארץ, שזה בית ספר לאמנות מאוד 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 חשוב בלוס אנג'לס, מאוד מהותי ומאוד חשוב, ושם היא לגמרי משנה את הדרך שלה. כבר לפני כן היא מתחילה להטיל ספק בציור, ועד כמה ציור באמת חשוב מבחינתה, ואז כשהיא מגיעה לקל ארט, כל המהות שלה משתנה. היא פוגשת אומן אמריקאי בשם מייקל אשר, ומייקל אשר בעצם הופך להיות המנטור שלה, מעבר למורה, הוא ממש מנטור, היא מספרת הרבה מאוד על העבודה איתו, ועל ההתייחסות שלו לחלל. אם תסתכלו, זאת עבודה שלו משנות ה-70, כן? ואנחנו רואים כאן חלל שהוא בעצם מפורק, נראה כמו שכאילו שהיה של כיתה כלשהי ומפורק, וההתייחסות לחלל וההתייחסות בעצם לבנייה של החלל היא חלק מהצירה, לזה אנחנו קוראים מיצב, מיצב מלשון הצבא. גם למדנו את זה אצל צ'קיני פעם שעברה, הצבא זה אמנות שמתייחסת לחלל מסוים בזמן מסוים. כל מקום אחר היא תיראה אחרת, העבודה תיראה אחרת. והיא מספרת עליו שהוא באמת היה ממש מנטור, וזה אומר שהוא לא אמר לה מה לעשות, אלא היו כל הזמן דיונים לגבי מה זה אומנות, ודיונים עמוקים, והם היו מנתחים עבודות של אומנים אחרים ממש לעומק, לעומק, לעומק. שם היא גם תכיר את האומן ברוס נאומן, שאני אדבר עליו הרבה, הוא השראה ענקית עליה. למי שמכיר את ברוס נאומן, אומן באמת שפועל משנות ה-60 בארצות הברית עד היום, והוא אומן שבאמת השפיע על הרבה מאוד אומנים, אני אדבר עליו קצת יותר מאוחר. והיא חוזרת חזרה לברלין, אנחנו מדברים כבר בשנות ה-90 המוקדמות, ומתחילה ליצור קודם כל רישומים ומיצבים. המיצב הראשון שבעצם מקבל איזשהו תעודה, ועד היום כל הזמן מתייחסים אליה לאותו עבודה, זאת העבודה הזאת, מ-1999. העבודה הזאת נקראת I believe in the skin of things as in that of women. הכותרת הזאת מתייחסת לציטוט בעל אותו שם של לקורבוזיה, הארכיטקט הידוע משנות ה-50, הארכיטקט המודרניסט, והעבודה הזאת היא מציגה פעם ראשונה בברלין, ואז רואה אותה, את העבודה הזאת עוצר מאוד ידוע, ומביא אותה לביאנלה בוונציה ב-1999, ושם היא מקבלת את הפרס אריה הזהב לאומן מתחיל, שזה פרס מאוד מאוד חשוב, ומכאן והלאה הקריירה שלה בעצם נוסקת. העבודה הזאת, כמו שאנחנו רואים כאן, היא בעצם מורכבת מהכנה לקירות גבס, כן? ממש את הסטרוקטורה של הקירות גבס, וזה כבר מתחיל לרמוז לנו את הנושאים שבהם היא עוסקת. בונביצ'יני מ-99, מכאן ועד היום בעצם עוסקת בארכיטקטורה, אבל זה לא סתם ארכיטקטורה, היא עוסקת ביסודות של הארכיטקטורה, היא עוסקת במי שבונה את הארכיטקטורה, בבנאים, בעבודה הגברית של בנייה,
ובעיקר בעבודה הגברית מאוד של ארכיטקטים. וכשאנחנו נכנסים, עכשיו תשימו לב למבנה הזה מבחוץ, שבאמת מורכב מהמבנה, מהיסודות הללו, אבל אתם יכולים לראות שהם פרוצים, היסודות האלה פרוצים, ובעצם היא קורעת והיא הורסת בכוונה את המבנה הזה, אבל היא מזמינה את הצופה להיכנס פנימה. אנחנו כצופים לא רק מסתכלים מבחוץ, אלא נכנסים פנימה, ומה אנחנו רואים כשאנחנו נכנסים פנימה? קודם כל תראו רק שהעבודה הזאת מאוד מזכירה את של מייקל אשר גם כן, זה עבודה שמה שאני מראה כאן זה מייקל אשר, ותראו את ההשפעה שלו. כשאנחנו נכנסים פנימה זה מה שאנחנו רואים. אנחנו רואים בעצם רישומי קומיקס כאלה עם ציטוטים. הרישומי קומיקס האלה זה רישומים שהם מאוד סקסיסטים, בעיקר לגברים, אנחנו רואים כאן גבר שמעשן סיגר ומעונן, וליד זה כתוב, Even Sigmund Freud admitted sometimes a cigar is just a cigar. והמצוטטת כאן זה לזלי קיינס וייסמן, שהייתה ארכיטקטית ואחת מהאקדמיות על ארכיטקטורה מאוד מאוד ידועות, ב-Discrimination by Design. בעצם זה מאמר ידוע שלה, שמדבר על האפליה דרך עיצוב, אפליה בין המינים דרך ארכיטקטורה. גם מצד שמאל אתם יכולים לראות כאן המשך של אותם רישומים האלה. כן, כאן למשל אתם יכולים לראות אישה ש... יושבת ועושה את צרכיה בשירותים, לעומת גבר שמשפריץ לכל מקום, ואותה לזלי קיינס וייסמן אומרת, Boys are raised in our society to be spatially dominant, girls are raised in our society to expect and accept spatial limitations. ולתרגם מחופשי, גברים בעצם גדלים בחברה שלנו בלי להיות בעצם דומיננטי מבחינה חלל, מבחינת חלל, ונשים, בנות, בעצם גדלות וצופה מהם לקבל את המגבלות החלליות שיש דרכן. והיא מבטאת את זה בעצם בונביצ'יני על ידי הרישום הזה, שהוא שוב רישום קומיקס שהוא משעשע מצד אחד, ומצד שני גם קצת מקווץ באמת גם במיניות שלו שהיא מאוד מוחצנת, אבל גם במחשבה הזאת שבאמת אפילו לעשות צרכים, נשים הן צריכות ככה לשבת על שירותים וגברים יכולים בכל מקום, בין אם זה ברחוב, בין אם זה בטבע, כל מקום הם רק מנערים את איבר מינם. העבודה הזאת זכתה להרבה הרבה הרבה מאוד תהודה. אני אראה לכם עוד, הנה עוד חלק מהחדר הזה, כן? Cut off your dick and eat it, זה החדיד. זה החדיד, כמובן היא ארכיטקטית, אחת מהארכיטקטיות הידועות, כן? אולי הידועה ביותר כאישה שבאמת עושה מבנים ציבוריים גדולים, אין הרבה נשים במקצוע הזה של ארכיטקטורה, ועוד יותר נשים, היום יש הרבה יותר נשים ארכיטקטיות מאשר פעם, אבל אין הרבה נשים שבאמת מעצבות ובונות ומתכננות מבנים גדולים ציבוריים. וגם שהיא עושה את זה ב-99 וגם היום הדבר הזה עדיין נשלט על ידי גברים. ובונביצ'יני כאן עושה בעצם קובייה לבנה, ואנחנו נדבר הרבה על הקובייה הלבנה הזאת שהיא הורסת פה, כן? ואותה קובייה הלבנה מתייחסת למודרניזם, והיא מתייחסת באמת לארכיטקטים כמו לקורביזיה, כמו מיס ואן דרו, כמו בעצם כל הארכיטקטים הגברים שהתוו את הארכיטקטורה המודרניסטית הקלאסית. אז אתם רואים שכבר בהתחלה שלה היא באה עם הרבה מאוד כוח והרבה מאוד אגרסיות, ואנחנו נראה הרבה מאוד את האגרסיות האלה. האגרסיות כאן מתבטאות באמת בחורים האלה שהיא יוצרת ובהרס שהיא יוצרת. הנושא של הרס, דרך אגב שהוא נושא מאוד מאוד חביב עליי באומנות, יחזור אצלה הרבה גם כן בהרבה עבודות, בשנים האחרונות פחות, אבל בעיקר בשנים המוקדמות. עוד כמה רישומים שמתייחסת גם כן לדבר הזה, הנה אותו ציטוט של לקורבוזיה, I believe in the skin of things, so in that of women, כן? שוב, אמירה שמכלילה את נשים כאובייקטים, מכלילה, כן, אור של נשים זה כמו אור של כל מיני דברים, של בניין, של אובייקט, של יצירת אמנות, יש, כן, הם ביחד, נשים ואובייקטים זה ביחד, והנה מסרטטת לנו את הגבר שעומד עם האיבר מין ככה חשוף בחוץ.
אז אתם רואים שכבר בהתחלה, והיא מתפרסמת על ידי הרישומים האלה שמשנות, באמצע שנות ה-90, חשוב לי רק להגיד שבאמת בשנות ה-90 יש מהפכה פמיניסטית בעולם האמנות. המהפכה הפמיניסטית הראשונה בעולם האמנות מתחילה בשנות ה-70 עם המהפכה הפמיניסטית החברתית, ואנחנו יכולים לראות שיש משנות ה-70 הרבה יותר נשים. הנשים בשנות ה-70 עושות אמנות שהיא הרבה פעמים אמנות גוף, כדי להנחיח את הגוף שלהם, כדי להנציח את הגוף שלהם ולמרות דרך הגוף שלהם. אולי האמנית הידועה ביותר זה מרינה אברמוביץ', למי שמכיר, אבל יש גם הרבה מאוד אחרות. הגל השני של המרד הפמיניסטי באמנות מתחיל בשנות ה-90. ובשנות ה-90 אפשר לראות הרבה מאוד אמנות פמיניסטית, הרבה פעמים היא בוטה, הרבה מאוד יש אמניות פמיניסטיות כאלה באנגליה, ב-YBA, ב-Young British Artist, למי שמכיר, אבל גם אפילו בארץ סיגלית לנדאו למשל ומיכל רובנר. סיגלית לנדאו עושה הרבה מאוד עבודות בשנות ה-90 שהן באמת פמיניסטיות ומדברות על הגוף, מקצינות את אלמנט הגוף הנשי, ככה שמוניקה בונביצ'יני שמתחילה בשנות ה-90, היא מגיעה בדיוק באמצע המהפכה הפמיניסטית השנייה של האמנות. היום אולי מתחילה גם, יש, אנחנו לפי דעתי באמצע איזשהו מהפכה פמיניסטית שלישית, בתקווה, והיום אני יכולה להגיד שיש הרבה נשים באמת באמנות, לא פחות מגברים, עדיין חסר את המקום שלהם, עדיין הם לא מקבלות את אותו מקום כמו גברים, אבל על זה נדבר בסוף. עוד אחת מהעבודות החשובות שלה, משנות ה-90, עבודה גם כן שמתייחסים אליה הרבה מאוד, עבודה שעד היום היא עבודה אייקונית, נקראת וול פאקינג, סליחה על הבוטות שלי, זה השם של העבודה, וזו עבודה מאוד מאוד מעניינת, זו עבודה בעצם שהיא עבודת וידאו, ובונביצ'יני עושה לא רק מיצבים ורישומים, היא עושה גם וידאו, ועושה גם פרפורמנס, היא אומנית באמת מולטי, עושה הרבה מאוד דברים, ובעבודה הזאת רואים אישה שבעצם מעוננת דרך, עם קיר, כן? מחככת את הגוף שלה עם קיר ומעוננת עם קיר. והעבודה הזאת בעצם מוצבת, כמו שאתם רואים מצד שמאל, במסך טלוויזיה קטן, בתוך, שוב, מבנה כזה עשוי מקירות גבס עיראים. עכשיו, היא מספרת בונביצ'יני שהעבודה הזאת בעצם הוקמה, כל הקירות האלה הוקמו על ידי גברים, וכשהיא שמה את העבודה הזאת, כולם פשוט לא ידעו איך להתנהל עם הדבר הזה, שהיא שמה אותם, וכל הזמן הציצו, וכל הזמן לא כל כך ידעו האם היא תהיה שם האישה הזאת, האם היא עשתה את זה על גבי קיר אחר, או על גבי בעצם קיר שהם כבר הם בנו שמה, וזה מאוד מאוד הטריד אותם הסיפור הזה, האם היא הייתה שם בחלל או שהיא לא הייתה שם בחלל, כן? האם העבודה הזאת נעשתה אחרי שהם כבר הקימו את החדר הזה, או שזה נעשה במקום אחר. והרעיון הזה של אישה שבעצם עוננה שם במקום שהם הקימו, מאוד הטריד אותם בגלל שזה בעצם פלש להם לטריטוריה מסוימת. הם בנו את המקום והאישה משתמשת בגוף שלה כדי ליהנות ולקבל איזשהו סיפוק ממשהו שהם עשו ושהם בנו, ושהמבנה עצמו הוא מאוד מאוד גברי. וגם על זה בעצם בונביצ'יני מדברת הרבה מאוד, על היחסי כוחול בין גברים ונשים בעצם הארכיטקטורה. כמו שראינו מקודם, זה לא רק שקורבוזיה אמר את הדברים האלה, וזה לא רק שמיס ונדורו וקורבוזיה וכל האחרים התוו את הארכיטקטורה המודרניסטית הגברית, אלא גם היא מתייחסת בעצם לספר, יותר נכון סימפזיון שהיה בפרינסטון ב-1998, שמדבר על סקשואליטי, על מיניות וחלל. הסימפוזיון הזה בעצם היה סימפוזיון, שוב, הפך להיות אלמותי איפשהו, שנעשה על ידי ביאטריס קולומינה, שהיא גם ארכיטקטית שחוקרת ארכיטקטורה ובעצם את היחסים בין המינים דרך ארכיטקטורה. ובונביצ'יני בעצם מתייחסת הרבה מאוד לספר הזה, עד היום יש הרבה מאוד ביקורת לגבי הסימפוזיון ולגבי הספר שיצא בעקבות הסימפוזיון, האם זה לא נקפה, האם הרעיון הזה שבאמת הארכיטקטורה היא גברית, זה לא משהו שהוא שרירותי, זה לא משהו שהוא אולי יותר מדי פמיניסטי, אבל בונביצ'יני בעצם מדברת על זה שבמלך השנים, וגם מצטטת הרבה מאוד נשים חוקרות מהספר הזה,
במהלך השנים באמת הגברים עשו את המבנים עם בצורה שהיא ממדרת נשים. זאת אומרת, אפילו אם תסתכלו, הרבה פעמים כמובן ארכיטקטורה ופוליטיקה הולכות ביחד, כן? אם אפילו תסתכלו על מבנים של מזרח אירופה, הרי יש את המבנים שהם גדולים מאוד ובאמת נראים ככה כמו איזה קן של נמלים, וזה לא סתם כי בקומוניזם הרי כולם אמורים להיות שווים, ולכן כל הבתים אמורים להיות שווים, לא, אין בית שאמור להיות גדול יותר ויפה יותר מהשני. ולכן המבנים האלה הם בעצם משרתים את הפוליטיקה של הממשל. ככה גם בבונביצ'יני וגם החוקרות של הארכיטקטורה טוענות שארכיטקטורה שנבנתה על ידי גברים, נבנתה כדי לשרת את ההגמוניה הגברית. ואם אנחנו נסתכל סתם לצורך העניין, למשל בבאוהאוס, כן, בדרך כלל המטבח הוא רחוק יותר, הוא בצד, יש את המבנים, את החדרים של המשפחה שהם גדולים ונמצאים במרכז של הבית, גם החדרי שינה נמצאים במרכז, והחדרי שירותים, המקלחת והמטבח נמצאים בעצם בצד. האישה שבזמנו בעצם הייתה רוב הזמן במטבח ובעצם בשלה והייתה עם הילדים, הייתה בעצם רחוק וממודרת במטבח שהוא בסוף הבית. אם תחשבו על בעצם על הארכיטקטורה הנוכחית, היום המטבח בדרך כלל הוא יחד עם הסלון, כן? ואז בעצם מי שנמצא במטבח, בין אם זה גבר ובין אם זה אישה, הוא בעצם חלק מהכלל. ואם אני מארחת חברים, ואני צריכה בעצם להכין את האוכל, אני יכולה להיות חלק מהשיח. אני לא הולכת לקצה של הבית וממודרת, ובינתיים בעלי הוא זה שנמצא במרכז. וזה סתם דוגמה, כן? שוב, אפשר להסכים עם זה ואפשר לא להסכים עם זה, אפשר לדיין על זה עד מחר, אבל זה משם בעצם גם הנשים האלה של הסימפוזיון מגיעות, ומשם גם בונביצ'יני מגיעה. היא בעצם טוענת שאין כזה דבר חלל לא פוליטי, אין כזה חלל שהוא ניטרלי. כל חלל, והיא מצטטת גם, לוקחת גם את פוקו לנושא של יחסי כוח, כל דבר הוא יחסי כוח, כל אלמנט הוא יחסי כוח, גם כשהוא לא פוליטיקה פרסה, כן? וזה יכול להיות במין, וזה יכול להיות בארכיטקטורה, וזה יכול להיות באמנות, וזה יכול להיות בכל דבר. אין חלל מבחינתה שהוא ניטרלי. והחללים האלה הם גבריים מהמהות שלהם, ולכן הם שוביניסטים, ולכן הם ממדרים את האישה. ומכאן היא מגיעה. וזה מאוד מעניין באמת לראות איך היא מציבה את האמנות שלה, ואיך היא מדברת דרך האמנות שלה על הדבר הזה. אחד מהווידאו עם הידועים שלה, זה העבודה הזאת, והעבודה הזאת בעצם זה וידאו שניסתה, זה נקרא Hammering Out מ-1998, ואני רק רוצה להראות לכם אותו, ואני מנסה לחשוב איך, רגע, אני אעשה סטופ שיירינג, ואני אעשה שיירינג מחדש לוידאו. סליחה רגע. לא זה, לא זה. סליחה. סליחה רגע. זה? לא, סליחה. אני מתנצלת, אני רק רוצה למצוא את זה. חשוב לי להראות את זה. אם אני לא אמצא את זה, אז אני רק אתאר את זה, ואני לא אראה את זה. הנה זה. הנה. כולם רואים את זה טוב? תהנהנו. לא, לא רואים. רואים רק את המסך עם הגוגל. אוי, איזה בסה. טוב, אז אני... חבל, כי יש לי הרבה הרצאות, יש לי הרבה וידאויים. רגע, אז אני אעשה... אז אני אחזור חזרה. רואים אותי חזרה? את המצגת, כן. את המצגת? כן. אוקיי. טוב, אני אנסה אחר כך שוב פעם. הווידאו הוא בעצם, כמו שאתם רואים, שני פריימים פה,
הוא יד נשית, היא מאוד מאוד ברורה ביד הנשית שלה, שהיא לוקחת פטיש ומתחילה לשבור קיר. הקיר נשבר די מהר, כן? זה עבודה עכשיו של 30 דקות, כן? זה עבודה ארוכה, ולאט לאט היא שוברת את, את הקיר, והקיר נכנע לה די בקלות. עכשיו, ההנפה הזאת של היד היא לא הנפה חזקה, היא הנפה נשית, אני די חלשלושה, וזה כאילו שאני עניף כזה יד כזה, את הפטיש בצורה די נשית, אבל הקיר שוב נכנע לה די מהר, ודי מהר היא מגיעה כבר לחור הזה שאתם רואים מצד שמאל, ודי מהר היא מצליחה לשבור אותו, ועד שזה מגיע ל-30 דקות היא בעצם כבר שוברת את הקיר. עכשיו, הווידאו הזה הוא קודם כל רפיטטיבי מאוד, יש בו הרבה מאוד חוזק בזה שהוא חוזר על עצמו הרבה מאוד, וחוץ מזה הוא גם כמובן מאוד אלגורי. עצם הפעולה הזאת זה פעולה גופנית מאוד. הגוף כאן הוא גוף נשי, כן? אנחנו מרגישים בקושי שלה, ואנחנו מרגישים בחוזק באמת, ברפיטטיביות הזאת שלאט לאט יותר ויותר קשה לה, ומצד שני אנחנו ממש מחכים כדי לראות שהקיר עוד ועוד ועוד יישבר. ושוב, הפעולה הזאת היא פעולה גברית, השבירה של קירות, העיסוק בזה בעצם בקירות, והעיסוק בקונסטרקשן, בבנייה ובהרס, זה עיסוק גברי. והיא כאן לוקחת את העיסוק הזה והופכת אותו לנשי. הקיר הזה הופך להיות בסוג של כמו תקרת זכוכית של הנשים, וברגע שהיא תצליח לשבור את הקיר, היא בעצם מצליחה להיכנס לעולם הגברי. ושוב, אנחנו מדברים כאן קודם כל על העיסוק הנשי בעולם גברי, ובית על הרס. ואיך הרס הוא חלק מהותי שהאישה צריכה לעשות כדי להגיע למה שהיא רוצה. היא חייבת להרוס את המבנים תחתיה, היא חייבת להרוס את הקירות מולה, היא חייבת להרוס את התקרת הזכוכית, ואנחנו נראה שבון ויצ'יני מתעסקת המון בזכוכית, והיא הורסת זכוכית בכוונה. כל החומרים האלה זה גם אלגוריות בעצם לחיים עצמם. היא גם מזכירה לכם שהיא גם רשמת ועושה קולאז'ים. העבודות האלה גם כן, Bedtime Square, מתייחסות לעולם הנשי. אני לא אתעכב על זה, רק כדי שתראו באמת את הנושא הזה של מבנים וגבולות שנמצאים במקום הנשי. קצת ציטוט שלה, יש לה הרבה מאוד חוש הומור, אני מאוד מחבבת את האווירה, יש לה גם הרבה מאוד חוש הומור בעבודות שלה. There are some guys who are totally afraid of me, even though I'm a very nice person. They think I hate men, but I actually don't hate men at all. וזה באמת, היא מדברת הרבה מאוד גם על העניין הזה, היא לא שונאת גברים, היא שונאת את השוביניזם, היא שונאת את היחסי כוחות האלה שגברים הציבו, היא שונאת בעצם את האטמוספירה הגברית והכוחנית שגברים הציבו במהלך השנים. ומנסה לשבור את זה שוב ושוב ושוב. אם אנחנו מדברים כבר על השבירה, עוד אחת מהעבודות שלה בשנות ה-90 נקראת Plastered. כל העבודות האלה הן בעצם עבודות שבאמת יקנו לה יותר ויותר את המקומה בעולם האומנות. העבודה הזאת היא בעצם רצפה שהיא מתקינה על רצפת הגלריה, היא נראית, מצד שמאל היא נראית כפי שהיא בהתחלה, הרצפה הזאת היא פשוט מאוד מאוד דקה, וכל מי שהולך עליה קצת בכבדות יכול לשבור אותה. אם אני ארכה ברגל שלי, אז הרגל שלי תיכנס פנימה. ובעצם הרעיון שלה היה לעשות איזשהו הרס של מבנה, אבל שהאנשים שבאים לגלריה הצופים הם בעצם חלק מההרס, הם חלק מאותו הרס של מבנה, הם לוקחים חלק בבנייה, בעצם בהרס של בנייה, וכמו שמקודם האישה בעצם מנסה ולוקחת ובעצם הופכת את האקט הזה של הרס לנשי, כאן האקט של ההרס הופך להיות של הצופים. וזה גם גברים וזה גם נשים, וככל שהם הולכים וככל שבאים יותר, ככה הרצפה יותר הרוסה. שוב, אני מאוד מחבבת את הנושא הזה של הרס באומנות, זה משהו שהוא דנים בו הרבה מאוד, אני חושבת שעצם זה שזה גם חד פעמי,
זאת אומרת, זה לא עבודה שאפשר להציב, אני יכולה להציב אותה שוב פעם, וששוב פעם יערסו, אבל כל פעם זה יערס בצורה אחרת, וכל פעם זה ייראה אחרת. ובעיניי יש משהו מאוד יפה בחד פעמיות הזאת. אני חושבת שזה גם מאוד יפה שהצופים לוקחים חלק בהרס הזה, זה לא פרפורמנס של מישהו אחד שבא להרוס, אלא זה בעצם אקט פרפורמטיבי של הצופה, והיא רק מציבה את הקרקע ובאה עם הרעיון שלה. דרך אגב, במשך המון המון שנים, עד שנים בודדות, לא היה לה בכלל סטודיו. היא לא רצתה שיהיה לה שום דבר, והיא פעלה הכל מהבית שלה, בראש שלה, מישהו אחר כמובן בונה לה את העבודות, מישהו אחר עושה לה את היצירות, חוץ מהרישומים שהיא עושה לבד ובעצם נמצאים בבית, היא לא צריכה סטודיו. בשנים האחרונות היא שכרה סטודיו בברלין, שהוא גם יחד עם סטודיוים של אחרים, כמו איזה סטודנטית. היא לא מרגישה נוח באמת שבאים אליה לסטודיו, מבחינתה זה משהו שהוא לא הכרחי. וגם זה מראה הרבה מאוד על הראש שלה. הכל הראי, היא לא צריכה שהעבודות שלה יהיו בסטודיו, היא לא צריכה שיבואו לראות את העבודות שלה בסטודיו, מי שרוצה לראות את העבודות שלה, שילך למוזיאונים, שילך לגלריות, שילך למקומו שבו היא מציבה, ושם הוא יראה. לא בשום מקום אחר ולא בסטודיו שלה, והן גם לא אמורות להישאר כל כך הרבה זמן. הן אמורות להיות מוצבות, ולאחר מכן או להיות באוספים או להיערס. פשוט ככה. עוד, אם כבר מדברים על אקט פרפורמטיבי ובאמת החלל, עוד משהו שחשוב לי להגיד, התחלתי לדבר על הקובייה הלבנה, על ה-white cube. המושג קובייה הלבנה בעצם נהגה בשנות ה-50, כלסמל את המודרניזם של האומנות. זאת אומרת שאומנות צריכה להיות מוצבת בחלל ניטרלי. מה זה חלל ניטרלי? זה קובייה לבנה. כשאתם נכנסים למוזיאון, זה בדרך כלל קובייה לבנה, כן? בדרך כלל הקירות הם ישרים, כדי שאפשר יהיה לתלות עליהם כמה שתמונות בצורה הכי נוחה, ובדרך כלל הם לבנים, כדי כמובן להיות כמה שיותר ניטרלים לצבעים, וכמה שיותר ניטרלים להכל. הנושא הזה של הקובייה הלבנה מתחיל עם המודרניזם באמת של הארכיטקטורה, של הבאוהאוס, הוא מתחיל בשנות ה-30 של הבאוהאוס בגרמניה, ובאמת לעשות משהו שהוא פונקציונלי. גם הגלריה הלבנה היא פונקציונלית להראות אומנות. ושוב, אצל בונביצ'יני, הפונקציונליות הזאת היא איזשהו אלמנט של כוח גברי, והיא מנסה להרוס את הכוח הגברי הזה. ככה שבעבודה הזאת, ההרס הוא גם כמובן מסמל, כמו שראינו מקודם את ההרס של הקיר, הוא מסמל הרס של ארכיטקטורה גברית, הרס של המודרניזם הגברי. ותזכרו את הנושא הזה של מודרניזם, כי אנחנו נדבר הרבה מאוד על אומנים מודרניסטים גבריים אל מול הנשיים. גם העבודה הזאת מתחילה כפרפורמנס, ממש מיצג, היא מציגה את זה בביאנלה של סאו פאולו, אנחנו רואים כאן את האישה שבאה, והאנשים כאן בעצם הם חלק מהמיצג, כן? הם תומנים את הראש שלהם בקיר, ברצפה, בתקרה, הם כולם גברים שלבושים כמובן חליפות, והם הורסים את הקובייה הלבנה על ידי ההכנסה של הראש שלהם באקט אלים אל תוך הגלריה, אל תוך הרצפה וכולי. לאחר מכן היא הופכת את זה לוידאו, מבחינתה פרפורמנס צריך להיות פעם אחת, היא עשתה את הפרפורמנס פעם אחת בפתיחה של הביאנלה, ולאחר מכן היא הופכת את זה לוידאו, הגברים משוטטים בחלל הלבן, ולאחר כן מתחילים את האקטים האלימים של להכניס את הראש בתוך הקיר, בתוך הרצפה, בתוך התקרה. העבודה הבאה שעוסקת בחלל, אולי אני בעצם שנייה אתן לכם לשאול שאלות, יש לי הרגשה שיש הרבה שאלות, זה נכון? אתם יכולים לפתוח את המיקרופונים ולשאול. נדה? כלום? או שאתם פשוט בהלם? זה מעניין, אין שאלות? הייתי בטוחה שירפו לי את הראש פה. אני רוצה לשאול משהו מאוד מאוד, מה שנקרא חומרי ופרקטי. כן. האם היא מתפרנסת, מצליחה להתפרנס מהמיצבים הפרובוקטיביים, האם שהיא עושה? עוד מעט תראי שהיא עושה הרבה פסלים
שאותם היא מוכרת למוזיאונים ולאספנים, ויש לה גם הרבה רישומים שאותם יותר קל לה למכור. או שאולי הווידאו, עם עבודות הווידאו שלה. גם אותם היא מוכרת. אוקיי. אבל היא גם מורה, היא מרצה בבית ספר לגובה לאמנות בברלין, היא עושה הרצאות בכל העולם, היא הייתה אפילו בארץ לפני כמה שנים, עשתה הרצאה על העבודה, על hammering out, על העבודה של הפטיש. זה הוצג פה ב-CCA, במרכז לאמנות עכשווית בתל אביב, והיא באה להרצות שם, ובאמת... אבל כן, היא כבר אומנית בסדר גודל כזה, שהיא אפילו לא צריכה להרצות, היא באמת מוכרת כבר בכסף יפה. מכל האומנים שדיברתי להם השנה, כאילו כל המימורוטלה ודובה, חוץ ממודליאני, היא מוכרת אולי בהכי הרבה כסף. מודליאני מוכר עכשיו, אבל הוא לא יודע. נכון. עוד שאלה? יחסי כוחות, פוקו, מישהו רוצה להעיר, מה, עניינים? אני לא נכנסת לזה בגלל קוצר זמן, אבל זה שמה. אוקיי, אז אני אתן לכם עוד בעתיד, אולי יהיה עוד זה. עוד עבודה שמתעסקת בחלל, והנושא של ג'נדר וחלל, זה עבודה הזאת שנקראת Take One, רגע, שנקראת Run, Take One, Square or Two, כתבתי את זה בטעות. וזאת עבודה הראשונה שלה שמתעסקת בנושא של ריצה, של run. יש לה הרבה מאוד עבודות בנושא הזה, והעבודה הזאת בעצם מורכבת משני וידאוים. כל וידאו מתייחס ליצירה אייקונית אחרת, שתכף אני אדבר עליה, אבל ברקע יש בעצם שני שירים. אני לא אשמיע לכם אותם, כי אני לא מצליחה לעשות את השיר שאני רוצה, האחד זה Run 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 של הוולווט אנדרגראונד, לוריד, אם מישהו מכיר את לוריד, והשני זה של ניל יאנג, Run Universe, ושני, גם לוריד וגם ניל יאנג הם ככה מאוד גבריים נקרא לזה, ומתעסקים הרבה מאוד גם במיניות, ולוריד בעיקר ביחסי כוח באמת, אבל מה שחשוב זה שהם מושמעים אחד בתוך השני, זאת אומרת יש איזשהו צרימה, כן? אין איזה הרמוניה, זה לא שזה מושמע פעם אחת וזה פעם שנייה, הם מושמעים ביחד ובעצם מתערבבים אחד עם השני. אבל זה לא הדבר החשוב, נם השירים מתייחסים לרן, לפועל של הרוץ, והיא גם מקבלת השראה מהשירים האלה, אבל מה שחשוב זה בעצם העבודה עצמה. והעבודה עצמה מורכבת משני וידאויים שמתייחסים לשני אומנים מאוד מאוד מהותיים. מצד ימין, העבודה מתייחסת לאומן בשם ברוס נאומן, שכבר הזכרתי את שמו, ומצד שמאל, הוידאו מתייחס לוואלי אקספורט. עכשיו, העבודות האלה מתייחסות בעצם לשני וידאויים של האומנים הללו. מצד ימין אתם רואים את העבודה של ברוס נאומן, שנקראת Playing a Note on the Violin While I Walk Around in the Studio, והעבודה מצד שמאל מתייחסת לאומנית גם כן משנת ה-60, שנקראת Valley Export, Tap and Touch Cinema. עכשיו, ברוס נאומן הוא נחשב האבא של כמעט הכל בערך באמנות העכשווית, אבל בעיקר גם של הפרפורמנס. וברוס נאומן היה עושה בעצם עבודות מיצג, שהיו מוקלטות בווידאו, שהיה מקליט אותם בווידאו ומסריט אותם בווידאו, שלא איכשהו מתנהל בחלל הסטודיו שלו. לפעמים הוא היה קופץ, ועבודת פיציו שלו רואים שהוא קופץ, לפעמים פשוט הולך ככה עם חזק, מסביב לסטודיו, לפעמים הוא רץ מסביב לסטודיו, וכאן מה שהוא עושה, הוא מנגן את התו רה, כן, דו רה מי, את התו רה בכינור, בעודו מתהלך בסטודיו שלו. עכשיו, מה זה הדבר הזה? למה זה וידאו ולמה זה אומנות? הוא בעצם דרך הגוף שלו בודק את החלל. בדיוק כמו שבונביצ'יני מדברת על הנושא של גוף בתוך חלל ועל יחסי כוח של חלל, בעצם נאומן בוחן את הגוף ואיך שהוא מתנהל בתוך החלל, כן? וזה סדרת עבודות שלו, עבודות וידאו שלו, בשנות סוף שנות ה-60, 66 עד 69 בערך, של כל מיני אקטים של הגוף שלו בחלל. ובכלל,
יש לו גם אקטים של הגוף שלו שהוא פשוט בודק את הלשון, הוא מזיז את הלשון שלו לכל מיני כיוונים, יש לו וידאו שהוא מזיז את האצבעות שלו לכל מיני כיוונים, את האצבעות של הרגליים שלו בכל מיני דרכים, ובודק בעצם את המגבלות של הגוף והמגבלות של הגוף בחלל. שוב, זה שנים שבהם האמנות הקונספטואלית הייתה בשיאה, והבדיקה של אמנות גיור גוף הייתה עוד יותר בשיאה. ואלי אקספורט למשל, העבודה שלה, לה אין סטודיו, ולא היה לה כסף לסטודיו, ולכן היא בודקת את המגבלות של הגוף שלה ואת הגבולות של הגוף שלה בחוץ. מה היא עושה? היא קוראת את זה טאפ אנד טאץ' סינמה. היא עושה קופסה, כן? מחברת את זה לגוף, בפנים בעצם מדברת על זה של ללכת לסרט ולהיכנס לתוך סרט, אבל מה יש בפנים? החזה שלה חשוף. היא מזמינה אנשים לבוא ולהכניס את הידיים שלהם בתוך הקופסה ולמשמש את החזה החשוף שלה. ובכך היא מדברת על נשים באמת ועל האקט של חשיפה של החזה במקום ציבורי, בסרטים, באומנות, בציור, בכל מיני מקומות בעצם שהם ציבוריים, אבל נראים כפרטיים. ובעצם מדברת על הפרטי ציבורי ועל החזה החשוף ועל האישה שחושפת את החזה שלה במקום הציבורי. בונביצ'יני כאן מדברת באמת על ההבדל בין שניהם. ברוס נאומן יש לו סטודיו גדול, והוא יכול לבדוק את הגבולות של הגוף שלו בתוך הסטודיו שלו. יש לו מצלמת וידאו שבודקת את זה, יש לו מה שהוא רוצה כדי שהוא יבדוק את הדבר הזה באינטימיות של הסטודיו שלו. ואלי אקספורט למשל, מנגד, אין לה את הסטודיו שלה, אין את החדר משלה, אם לצטט וירג'יניה וולף, והיא בודקת את, את הגבולות של הגוף שלה בחוץ. וזה בדיוק מה שבונביצ'יני מדברת על ההבדל בין גבר ואישה. כן? הגוף של האישה כלפי הציבור תמיד מוחצן. הרבה יותר יראו עירום של אישה בסרטים, בהצגות, באומנות, מאשר עירום של גבר. כן? עד היום עירום של גבר זה איזשהו סוג של טבו. אנחנו לא נראה את זה כל כך מהר כמו חזה של אישה, שזה הרבה יותר פתוח והרבה יותר מקובל. כן? ועל זה בדיוק היא מדברת על הנושא של חללים, על החוץ כלפי פנים, על באמת על הניחוס של הגברים את הפנים, לעומת המוחצנות של נשים שבעל כורחן נגררות החוץ על הציבורי. אני יכולה לדבר על זה שעות, אבל אני באמת צריכה להמשיך. עוד וידאו מאוד מאוד חשוב באותו רעיון נקרא Destroy She Said, והעבודה הזאת מדברת בעצם היא מראה כאן קטעים, כן, של מסרטים שהיא עושה לזה קולאז', יותר נכון פוטו קולאז', וידאו קולאז' של קטעים נשים של סרטים משנות ה-50, 60, 70, מה שנקרא קולנוע אירופאי החדש, ובכל הקטעים האלה בעצם זה שחקניות שהן בעמדת פגיעות, הן או מתחננות, או בוכות, או צועקות, או מתחננות, או כל מיני עמדות של פגיעות. היא מדברת על זה שכל כל הבמאים באותם שנים של הקולנוע האירופאי החדש היו גברים, שתמיד לקחו נשים יפות, וכמעט תמיד בתוך הסרטים שלהם אותן נשים היו בעמדות של פגיעות ולא בעמדות של כוח. ואם זה כוח, כמו למשל תחשבו על ברז'יט ברדו ואלוהים ברא את חווה, כן? אז היא משתמשת במיניות שלה, וכמובן מציגה את הגוף שלה כדי לקבל את הכוח, כאילו כוח, הפסדו כוח. אני לא אראה את הסרט בגלל שאני לא כל כך מצליחה, אבל רק תשימו לב שהצבא היא מאוד מעניינת. יש לנו כאן שני מסכים, אחד לצד השני, הם בעצם כמו מתייחסות אחת לשנייה, אבל החלל במהותו הוא חלל הרוס. גם כאן אנחנו יכולים לראות מאחורה איזושהי קונסטרוקציה של עץ, ואת ההרס של חלק בקונסטרוקציה על על הרצפה. מאוד מאוד מעניין העבודות שלה. הנה כאן זה מוצא במקום אחר, רק כדי שתראו באמת את הרעיון שעומד מאחורי. עוד הנושא של קונסטרוקציה וגברים, היא מתעסקת הרבה מאוד גם בבנאים, במקצוע הזה של הבנייה. כאן למשל היא עושה קונסטרוקציה שבו היא לוקחת כמובן מפורנו הומוסקסואלי,
על גברים בנאים, ומדברת על באמת על על הגבריות ועל כמה המקצוע הזה הוא גברי, כמה הוא נחשב גברי, ואיך זה מנוצל גם לצרכי מיניות, שוב פעם, כאן במקרה הזה לגברים. היא מתעסקת הרבה מאוד במקצוע של הבנייה ותוהה לגבי זה, וב-97 היא עשתה שאלון, שבו השאלון נקרא, השאלון שזה יצירת אמנות, היא נקרא What does your wife or girlfriend think of your rough and dry hands? השאלון הזה היא נתנה לגברים שעוסקים בבנייה, והשאלון הזה בעצם היה עם הרבה מאוד שאלות לגבי הומוסקסואליות, לגבי גבריות, לגבי באמת השאלה הזאת, ומתוך השאלון הזה היא גזרה כל מיני תשובות שבכלל לא האמינה. למשל, למשל היה איזה התייחסות להומוסקסואליות, הרבה מאוד בכלל לא ידעו שזה קיים, הנושא הזה של הומוסקסואליות, כן? בשנות ה-90. הם בכלל לא ידעו שיש כזה דבר. אחרים, וכן היה להם גברים שהם הומוסקסואלים שעבדו איתם, שפשוט כמובן לא רצו להודות בזה. למשל, לגבי נשים, אז מישהו אמר שבאמת הייתה פעם אחת אישה שעבדה בקונסטרקשן סייט, במקום של הבנייה, וזה היה נורא נחמד, כי באמת היא השאירה את המקום מאוד נקי. כן? אז כמובן שאם כבר יש אישה, אז כמובן שהמקום יהיה נקי. והיא באמת, בונביצ'יני מתייחסת הרבה מאוד למקומות ההיררכיים האלה של גברים. לפעמים זה נקפה על ידי גברים, לפעמים זה לא עניין של שוביניזם, אלא זה החברה יצקה שיש פעולות שהן נשיות, ויש מקצועות שהן נשיים, ויש גברים, ויש מקצועות שהן גבריים. עד היום, כן? לי יש גנן בגן, בגן של הבת שלי, ועד היום שאני מספרת על מחמוד, הגנן, אז מרימים גבה. אני לא יודעת אם זה בגלל שהוא מחמוד או בגלל שהוא גנן, אבל כמובן גבר שהוא עובד בגן ילדים, זה לא דבר שהוא כל כך נפוץ. וזה עובד כמובן לשני הצדדים, והיא בוחנת את זה וחוקרת את זה. הנושא הזה של הקירות, כמו שראיתם כאן, גם פה יש לנו בעצם איזשהו קיר שהוא הראי, הקירות האלה מלווים אותה הרבה מאוד, וכאן אנחנו יכולים לראות את העיסוק שלה גם בגרפיטי. גרפיטי הוא גם אקט מאוד מאוד גברי, כמי שעוסקת הרבה מאוד בגרפיטי ואומנות רחוב, אני יכולה לספר לכם שאין הרבה נשים שעוסקות בגרפיטי, לא משנות ה-70 שאז התחיל, וגם היום יש יותר נשים שעוסקות באמנות רחוב, אבל לא כמו גברים, וזה בעצם אקט אמנותי שהוא מאוד מאוד גברי. אז היא מכניסה גם את העניין של הגרפיטי שם, וכמובן הנושא הזה של הקירות, אבל הקירות שלה הם לא קירות שמגנים, הם לא קירות שמסתירים, הם לא קירות בעצם שנבנים, אלא כמו שאתם רואים זה קירות שהם שקופים. האחד, יש קירות שם שהם נעשים על ידי שלשלאות, ואנחנו נחזור הרבה לעיסוק שלה עם שלשלאות, ואם תשימו לב, יש גם קירות של זכוכית. הבטחתי לכם את העיסוק שלה עם זכוכית, והיא זכוק עם זכוכית שבורה. את הזכוכית השבורה הזאת היא שוברת עם הפטיש שראינו מקודם בווידאו. זה, תמיד שואלים אותה על זה, אז אני מבהירה, היא לא יורה בזכוכית, היא גם לא משליחה על הזכוכית דברים. היא לוקחת בעצמה את הפטיש ומתיחה בזכוכית, אבל הזכוכית הזאת זה זכוכית בטיחותית, זאת אומרת, היא לא נשברת בקלות, אלא אנחנו רק רואים את האפקט של הפטיש על גבי הזכוכית, ואת הקורי הקביש האלה שהיא מציירת לנו על גבי הזכוכית. אז תראו שגם פה היא מצטטת, architecture is the ultimate erotic art carried to excess. ובאמת גם כאן היא כמובן מדברת על הארכיטקטורה כאיזשהו מקום אירוטי, והשלשלאות כאן הופכות את זה לאירוטיקה. וכאן אנחנו יכולים לראות את הפעם הראשונה שהיא מתעסקת באירוטיקה ובסדו-מזוכיזם, השלשלאות האלה שאמורות לקשור אולי בן זוג או בת זוג, ונמצאות כאן כדי להוות איזשהו קיר שהוא כמובן לא פונקציונלי. רק תראו את ההצבה הזאת במקומות שונים, העבודות האלה שוב זה מיצב, בכל מקום היא מציבה את זה מחדש, בכל מקום היא מפיקה מחדש את העבודה ושוברת מחדש את הזכוכית. וכאן זה בחוץ, שזה מקבל נופח אחר לגמרי.
מתוך הקובייה הלבנה שדיברנו עליה, פתאום זה נראה אחר לחלוטין, וזה נראה כאילו מישהו זרק את זה שם, ונטש את זה שם, או התחיל לבנות משהו ועזב באמצע. והנה זה בעוד מקום. ככה שזה מאוד מעניין לראות את המקומות האלה גם. עוד באמת עם השילוב שלה של שפה. בונביצ'יני לא רק חושבת שלה, כמובן שלארכיטקטורה יש יחסי כוח, אלא כמובן גם לשפה, וזה היא צריכה להתחבר עם מרב מיכאלי דחוף, כן, על הנושא הזה של שפה והיחסי כוחות דרך שפה, והיא הרבה פעמים לוקחת ציטוטים ומכניסה אותם ואת המילים לתוך העבודות שלה. כאן למשל שוב היא בונה איזשהו קיר עשוי מנייר כזה יפני מתוח, ועל זה היא בעצם מדפיסה את המילים הללו, To live in a glass house is an intoxication, a moral exhibitionism. כן, therefore we have finally built real walls. ומדברת ומצטטת על כל מיני ארכיטקטים ונשים, little dust is needed, I tried my best to drink myself out of the picture. וכל מה שדברים שקשורים בעצם למבנים, דברים שקשורים לארכיטקטורה, שוב דרך השפה, המילה הכתובה גם היא כמובן יש את ההגדרות שלה, את הגבולות שלה, ובזה היא עוסקת. I like to think that feminist angriness can be an absolutely positive and constructive power, unlike every other types of anger, it has an historical foundation, it has a goal. ובאמת הנושא הזה של כעס, של נשים, כעס נשי, מעסיק אותה הרבה דרך ההלימה הזאת של הפטיש ועד להציב חומה או קיר, כל אלה זה אגרסיות נשיות מבחינתה. עבודה באותו מהות שהיא עשתה יחד עם אומן אחר, זה בעצם ממש מבנה שנכנסים פנימה, וכל הזמן נתקלים בקירות ובקירות זכוכית. והנה שוב העיסוק שלה עם זכוכית, כאיזשהו תקרת זכוכית, אלמנטים זכוכיים. עכשיו תשימו לב שהעבודות נעשות גם יותר ויותר יפות. וכאן ייכנס האלמנט של היופי, כן? והיא מדפיסה בעצם את הציטוטים האלה ואת המילים ואת המשפטים על גבי הזכוכית. אנשים נתקלים בזכוכית לפעמים וקוראים את המשפטים דרך הזכוכית, שזה גם מאוד מעניין. ככה זה נראה כשנכנסים פנימה. ויש כאן גם פסל שנקרא אנגסט, חרדה, חרדה קיומית, כן? שאפשר לטפס עליו, אפשר, כמו שאתם שמים לב, גם מאוד חשוב לה שהצופה ייקח חלק בעבודות שלה. עוד העיסוק שלה עם השפה, בשנות ה-2000 היא מתחילה בעצם לקחת את השפה ולהציב אותה בשלטים נאונים גדולים, so male, so male, גם זה, השלטים האלה הרבה פעמים משתמשים בהם, הרי הנאונים האלה כדי לפרסם לפרסם כמובן כל מיני מועדונים שהם קצת סליזים, אם לקרוא לזה, גם זה מבחינתה הוא אקט גברי, no more masturbation, כן, אבל תראו שהיא מחלקת את המילים no more must urbation, זאת אומרת יש כאן איזושהי חלוקה שהיא גם כן מעניינת. העיסוק הזה בנאונים ובשלטים הנאונים גם הוא בעצם השראה מברוס נאומן. ברוס נאומן מתחיל להתעסק בנאונים בשנות ה-90, גם כן כאיזשהו אלמנט של תרבות פופולרית ושל באמת משהו שאנחנו רואים ברחוב, אבל הוא מתייחס לזה לעולם האומנות. אחת מעבודות הכי ידועות שלה זה העבודה הזאתי, ספירלה של נאון כמו שאתם רואים, The true artist helps the world by revealing mystic truth. ציטוט שלו עצמו, האומן האמיתי בעצם עוזר לעולם להתקיים על ידי זה שהוא חושף אמיתות אמיתיות, ומדבר באמת על המקום הזה של אומן והמקום הזה של אומנות.
בונבצ'יני בעצם מתייחסת הרבה מאוד לעבודה הזאת, וגם היא גם מתייחסת לברוס נאמן כגבר, הרבה מאוד בגבריות שלו ובכוח שלו כאומן גברי. אומרת שהרבה פעמים היצירות האלה לא היו עוברות אצל נשים, ויכולות לעבור רק אצל גברים. אחת מהעבודות הכי ידועות שלה זה העבודה הזאת, שנקראת Not For You. עבודה, אני חושבת, עד היום מאוד מאוד חזקה, נעשתה ב-2006. כמו שאתם רואים, גם היא מוצבת עם נורות לדים, הפעם זה לא נאונים, זה נורות לדים, היא מוצבת על הרצפה, שהרצפה משקפת את הנורות לדים. ה-Not For You הזה כמובן לא יכול להיות רק לנשים, זה לא רק לגברים ונשים, אלא זה יכול להיות להרבה מאוד, זה יכול להיות לאנשים עם צבע, זה יכול להיות גזעים מסוימים, זה יכול להיות לאנשים בכל מיני דרכים ובהיסטוריה, ושוב, היא מתייחסת בזה לארכיטקטורה שהיא כוחנית, שהיא יכולה להיות גזענית, שהיא כמובן נשלטת על ידי גברים לבנים, כן? כי ה-Not For You זה לא רק הנושא הזה של נשים וגברים, זה יכול להיות גם הרבה פעמים לשחורים או לאנשים עם צבע אחרים, לגזעים אחרים, ובאמת העבודה הזאת הרבה פעמים נקראת גם ככה, באיזשהו מתייחס למקום הזה של הגזענות ולתיקון שיש היום באמנות העכשווית לגבי זה. העבודה הזאת גם היא מוצבת הרבה פעמים בכל מיני דרכים, היא מתייחסת בצורה ישירה לא רק לברוס נאומן, אלא גם לשתי אומניות שפועלות גם הם עם שלטים, האחת ג'ני הולצר, שאומנית מוכרת משנות ה-80, שגם היא פורצת את העולם הגברי עם השלטים, עם בעלי נוכחות מאוד מאוד חזקה, היא מציגה אותם בחוץ, כן, מה שאתם רואים כאן, זאת העבודה שלה, היא מוצגת ברחוב, Protect me from what I want, אבל יש לה עוד הרבה מאוד אחרים, זאת אומנית אחת, ואומנית שנייה זה ברברה קרוגר, שגם לוקחת צילומים ומציגה סלוגנים שהופכים את השלטים האלה לפוליטיים ובעיקר לנושא הזה של גברים ונשים. Your body is a battleground. כן, עד היום השלט, העבודה הזאת היא מאוד מאוד נכונה ומציאותית ואמיתית. אז אתם רואים, ה-Not For You הזה בעצם מתייחס באופן ישיר לתולדות אומנות, גם של ברוס נאומן כגבר, וגם של אותם, של ג'ני הולצר וברבר קרוגר כנשים. וכל הזמן אנחנו נראה את בונבצ'יני מתייחסת לעולם הגברי של עולם האומנות, ולצד הנשי של עולם האומנות. תראו את הצוות השונות של העבודה הזאת, איזה יופי זה נראה בכל מיני מקומות שהיא מציבה אותם, כאן היא מפצלת, Note For You, הנה העבודה הזאת בצורה אחרת, no, T for you, כל פעם זה נראה טיפה אחר, וזה בחוץ דרך מראות שמשקפות את החוץ, וזה כבר איזשהו פרשנות אחרת וקונטקסט אחר. העיסוק הזה בשלטים מעסיק אותה יותר ויותר, הנה כאן מצד, זאת בעצם תערוכה שהיא עשתה, בחוץ הציבה את השלט desire, ומדברת איך כל האומנות וכל הארכיטקטורה וכל מה שאנחנו עושים בעצם מגיע מתוך תשוקה, ובפנים, בתוך ההנגר הזה, אתם רואים שהיא מציגה בתוך ההנגר הזה, בתוכו יש built for crime, כן? והיא מציגה את התערוכה הזאת במקום, באמת במקום תעשייתי, באיזשהו מפעל, בסוף, באיזשהו שכונה שהיא יותר תעשייתית של ברלין, ובאמת מתייחסת לארכיטקטורה שוב כאיזשהו מקום של פוליטיקה, איזשהו מקום של ג'נטריפיקציה. היא מדברת הרבה מאוד על הג'נטריפיקציה בברלין, כן? על איך משקמים שכונות כדי, ומשתלטים בעצם על שכונות של אנשים שהם מעוטי יכולת, והופכים אותם, ומוציאים משם את האנשים מעוטי יכולת, והופכים אותם לשכונות של עשירים יותר. העיסוק שלה בשפה ממשיך גם לעבודות שהן לא גדולות, לשאלתך מלכה זאת הייתה, אלה עבודות קטנות יותר, מצד שמאל זה בכלל את פסט, כן? Someone, same old shit כתוב מצד ימין, גם מצד שמאל, משהו אחר. כאן זה סדרת רישומים שנקראת run,
הנה, חזרנו חזרה לעיסוק הזה עם ריצה. First run while things run fast, still water run deep, girl on run, כל מיני משפטים שיש בהם את המילה run בפנים. העיסוק הזה בריצה זה משהו שיהיה לה הרבה מאוד בעבודות שלה. כאן אנחנו יכולים לראות בסדרה של הרישומים האלה, אבל אחת מהעבודות הכי ידועות שלה נמצאת בלונדון, וזה כבר עבודה ציבורית מאוד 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 גדולה. היא מציגה את זה בכפר האולימפי בלונדון ב-2012, באולימפיאדה. כמובן הרן הזה זה לא רק הריצה, אלא זה שוב ההתייחסות של מקום מסוים, ואיך אני מגדירה את המקום על ידי הריצה שלי, בין אם זה ארנה, כן, שאנחנו רצים, בעצם שהאתלטים רצים בסיבוב, ובין אם זה מראטון שרצים בחוץ. העבודה הזאת היא בגודל של 9 מטרים, גם לזה היא אמרה שההשראה שלה זה השיר של לו ריד, רן רן רן, זה השיר של ניל יאנג, והשיר של ברון ספרינגסטין, למי שמכיר, Born to Run, שזה שלושה שוב גברים שמדברים על הנושא הזה של הרוץ, ובכוונה היא לוקחת את ההשראה מהשירים הללו. אני לא כל כך רואה את ההשראה הזאת, אבל זה מה שהיא אומרת, אז אני מאמינה לה. העבודה הזאת, כמו שאתם רואים, נעשית, החומרים שלה זה זכוכית, אבל זה זכוכית שהיא משקפת, כן? אז אנחנו יכולים לראות כל הזמן את השינוי בעצם בתוך האותיות הללו. בבוקר, באור, אנחנו נראה את העננים ואת הרקע של הכפר, כמו שאתם רואים פה, ובערב נדלקים בעצם שורות של פנסי לד, וזה נראה כאילו לאותיות יש עומק מבפנים, וזה נראה כבר אחרת לגמרי. וכאן גם שוב פעם הרעיון שלה שראינו מקודם בעבודה פלסטרד של הרצפה שנהרסת, על עבודה שמשתנה עם הזמן. העבודה הזאת משתנה גם עם בוקר וערב, עם האור והלא אור, אבל גם בשקיפות שלה את מה שקיים בעצם בחוץ. אתם רואים כאן למשל מזווית אחרת אנחנו רואים משהו אחר לגמרי. עכשיו כל האות גם נמצאת במרחק אחר, וכל פעם בזווית אחרת אני אראה את האותיות run בצורה שונה. תראו איזה יופי זה נראה למשל ככה. אז זאת עבודה ציבורית הראשונה שהיא עושה, וכאן בעצם אני רוצה שוב פעם לעצור ולתת לכם לדבר. אם יש לכם שאלות, לפני שאני עוברת לנושא הבא שלה. אני רציתי לשאול, היא נשואה, יש לה משפחה, ילדים? ידעתי שהשאלה הזאת תהיה מתישהו. אין לי מושג. זה לא רלוונטי. לא, אני... תשובה נהדרת. אני יכולה להגיד לך שבכל ה... באמת הרבה מאמרים שקראתי וספרים שקראתי עליה, זה לא מצוין, ואני חושבת שזה לא מצוין בכוונה. בסדר. זה מעניין שאת שואלת, ידעתי שמישהו ישאל את זה. זה סקרנות שלי, כי... נכון. תראו, אם הקריאה הרבה פעמים הביוגרפית, קודם כל, הרבה פעמים השאלה הזאת מגיעה לגבי נשים. הרבה מאוד פעמים. אנחנו באופן טבעי שואלים את השאלה הזאת, גם מבחינת איך לקרוא את העבודות שלה, כן? זו שאלה שהיא סופר הגיונית, גם מבחינתי, וגם אני שאלתי את עצמי את זה. וזה מזכיר לי שהייתה לי הרצאה על נאם ג'ון פייק, שזה אומן קוריאני שאני מאוד אוהבת, ומישהי שאלה אותי באמת, ולא דיברתי על זה בכלל, מישהי שאלה אותי, ונורא שמחתי ששאלו אותי על גבר, על אומן שהוא גבר, אם הוא נשוי ויש לו ילדים. כי בדרך כלל כשאני מדברת על גברים, אני אף פעם לא שואלים אותי, רק כשאני מדברת על נשים. אלא אם כן זה נוכח בתוך היצירה שלו או שלה. אלא אם כן הקריאה האומנותית היא דרך הקריאה הביוגרפית. ואז זה כן מהותי. יש הרבה נשים אומניות שמדברות על מקום של אימהות, כן? ואז זה כן מהותי. אצל מוניקה בונביצ'יני זה לא מהותי בעבודות שלה, זה לא מדובר על בעבודות שלה, וגם כנראה היא לא מסכימה לדבר על זה ברעיונות שקראתי ובספרים שקראתי, אז אין לי מושג, אני משערת שלא. אני פשוט מאוד מקשיבה לך, וכל האמירות שלה זה באנטי כזה של אפשר להבין, אז
זה נשמע היה לי שהיא בטח לא. ואני, השאלה הזו גם צצה לי עכשיו, בהקשבה, שאני הבוקר שמעתי את אלון קלבנוב מדבר על גאודי, והוא חזר והדגיש שהוא כל כך היה שקוע בעבודה, שהוא לא בנה חיים פרטיים, חיי משפחה. אז אני פה רואה גם שהיא כל כך יצירתית, כל כך מגוונת, וזה, היא משקיעה, היא משקיעה. כן, מאוד. ראיתי פעם הרצאה של מרינה אברמוביץ' שהייתה כאן בארץ, ובסוף ההרצאה באמת שאלו אותה אם היא לא מתחרטת שהיא לא עשתה ילדים. אני חשבתי שזו שאלה חסרת טקט, אבל בכל זאת היא ענתה בצורה מאוד יפה, היא אמרה שהעבודה שלה היו הילדים שלה, ושלא היה לה מקום ואנרגיות לעוד משהו אחר. אני מסכימה איתך שוב, אני חוזרת לבוקר, שהקשבתי להרצאה שהייתה מאלפת, נכון. אז באמת חשבתי על זה שאנשים לפעמים נולדים ילדים, וקורה מה שקורה איתם ונעלמים, סתם אני חושבת כרגע על הרצל, הנה, היה אדם ואין ממנו זכר, אבל גאודי השאיר כל כך הרבה ילדים שכולם מבקרים ורואים ומעריכים, אז לא תמיד רק ה... נכון, נכון. לא רק פרי הבטן, גם פרי היה מחשבה. כן. תודה רבה. אבל צריך להבדיל בזה, אם היא בזוגיות כלשהי, אני משערת שכן. אני מניחה שהיא כן בזוגיות. אני גם משערת שכן, אבל שוב פעם זה לא... גבר או אישה. תראו, היא גם מדברת על הזוגיות. לא רלוונטי. היא מדברת על זוגיות כלשהי בעבודות שלה. יש כאן את הנושא הזה של גבר אישה. נכון שהיא מדברת על יחסי כוחות, ונכון שהיא מדברת על ההדרות ועל שוביניזם ועל הדחקות ועל תקרות זכוכית, אבל בסופו של דבר יש כאן הרבה עיסוק בין יחסים בין גברים ונשים, כן? נכון, נכון. כן, בהחלט. אני חושבת שזה צד נורא מהותי בעבודות שלה. כן. היא על זה סקרן אותי. תמיד שואלים אותה ברעיון, קראתי המון רעיונות עליה איתה, ותמיד שואלים אותה על האגרסיביות שלה. וכמו שציטטתי, אנשים, אולי גברים מפחדים ממנה בגלל זה, כן? אבל היא בסופו של דבר, והיא עונה לעניין של האגרסיביות, היא אומרת, אם הייתי גבר, לא היית שואל אותי לגבי האגרסיביות בעבודות שלי. נכון. זה בגלל שאני אישה שאתה שואל אותי. נכון. וגם זה באמת, באמת השאלות האלה נובעות בדיוק מעד המקום הזה, שאנחנו לא כל כך רגילים אולי לאישה שמתעסקת. ועוד לא הגעתי לסאדו-מזוכיזם שלה, כן? יש לה עבודות סאדו-מזוכיסטיות, שאנחנו תכף נגיע אליהן, ונשים בדרך כלל לא מתעסקות עם הדברים האלה. והיא לא מתעסקת עם הזמן. העבודה שלה נראית מאוד גברית. נכון. היא מאוד... אבל זה בדיוק, זה בדיוק מה שהיא מנסה. היא שולחת הרבה גבריות בעבודה שלה. אבל זה בדיוק מה שהיא מנסה למנע, זה בדיוק מה שהיא מנסה לטשטש. היא אומרת, יש אמנות גברית ויש אמנות נשית. הנה כאן, אני מנסה לשבור את הדבר הזה. יש ארכיטקטורה גברית, בואו ננסה לשבור את הדבר הזה. כן? זה בדיוק מה שהיא מנסה לעשות. היא אומרת, אני מתעסקת עם סאדו-מזוכיזם. גברים בדרך כלל מתעסקים עם סאדו-מזוכיזם. הנה, אני שוברת את הדבר הזה. זה כמו פעם שעברה, לפני פעמיים שדיברת על מימו רוטלה, הראיתי, לא יודעת אם אתם זוכרים, עבודות של אומן בשם וצ'ולי, שהוא רוקם, הוא רוקם דמעות על גבי צילומים, וגם הוא מנסה לשבור את המקום הזה של רקמה כאיזשהו אלמנט נשי. כן? זה בדיוק מה שהיא מנסה לעשות, גם אני וגם את, וכולם אומרים, כן, יש משהו מאוד גברי באמנות שלה, אבל זה בדיוק מה שהיא מנסה לעשות. היא מנסה לקחת את המקום הזה שנראה מאוד גברי, ולהגיד, הנה, אני אישה ואני עושה את זה, ומספיק כבר לעשות איזשהו הגדרות, אנחנו צריכים לצאת מההגדרות שלנו, של מה זה גברי ומה זה נשי. נכון. עוד בקשר לארכיטקטורה, באירופה ובעולם הראשון, באמת, עד נגיד אמצע המאה הקודמת, לא למדו הרבה... נשים ארכיטקטורה, לעומת בארץ, בארץ תמיד היה אחוז גבוה בפקולטה לארכיטקטורה. היום, בפקולטה לארכיטקטורה, הרבה נשים, והרבה נשים ערביות. זה הופך להיות, וכמו שעכשיו יש תאוצה של ארכיטקטורה אצל הנשים, פעם לא רופאים, רופות, לא היו רופות, ולא היו... רופות, גם רוקחות.
רופאות, כן. היו רוקחות, אבל לא הרבה, ויש עכשיו מהפכה גם בכל המקצועות, וכשאני חושבת על בניין, זה מאוד מאוד גברי. אני למדתי ארכיטקטורה, זה מאוד גברי, השעות מאוד ארוכות, וזה, אבל היום זה משתנה. כן, אבל תראי שגם היום, חוץ מזהה חדיד, אין לך נשים שעושות מבנים ציבוריים כמעט. נכון. גם רופאות, תחשבי שאין לך כל כך, אין לך הרבה מנהלי מחלקות. טוב, אבל אפשר לחשוב על הארכיטקטורה. אבל יש הרבה מנהלות בנקים. מצח כמו גבר. טוב, בוא נחזור לבונדיטי. השאלה היא כאן שהיא גם רוצה לשבור סטיגמה. נכון. וגם להפסיק את ההחפצה של האישה, שהייתה נוגעת עכשיו, וזה כן הולך יפה מאוד ביחד, והיא חייבת להיות מאוד בולטת בעניין הזה, מפני שככה היא שוברת, כמו שאת אומרת, את תקרת הזכוכית, אחרת זה רגיל לגמרי, חייבת. בדיוק. ועכשיו אנחנו נראה איך היא בעצם מתייחסת לתולדות האומנות הגברית. אם עד עכשיו התייחסה לארכיטקטורה, כן, אז תראו כאן למשל, היא לוקחת את העבודה הנורא ידועה של דושן, הרדימייד שהוא הופך אותו והופך אותו לאיזשהו מתקן לייבוש בקבוקים, היא מדברת על העניין של ההחדרה, כן, של בקבוקים, ומה זה כבר יכול להיות, היא מדברת על זה, הנה, with the champ, it was all about penetrating wet bottles, and we all know what they stand for, but I like the idea of doing the opposite, כן? ואז הרעיון שלה זה באמת לקחת את זה ו... במקום להחדיר את הבקבוקים למשהו שהוא אירוטי ופאלי, היא מציבה ובעצם כורכת את העברי מין האלה מסביב לדבר הזה. כן? מזכוכית, מזכוכית מורנו. יש לה המון הומור בעבודות שלה. גם אם אתם רואים מעבר, אם תסתכלו מעבר לאגרסיביות, יש הרבה מאוד הומור. כאן למשל, היא לוקחת עבודה של ריצ'רד פרינס. ריצ'רד פרינס הוא גם כן גבר מאוד, אומן מאוד מאוד גברי, שבשנות ה-80 הוא לקח פרסומת של מלבורו מן, כן, אותו הפרסומת ידועה של הסיגריות, איש הקרבורי שמעשן סיגריות, שהוא הסמל לגבריות, לא יכול להיות יותר גברי מזה, והוא מציב את זה, את הפרסומת כיצירת אומנות, ובכך מדבר באמת על הנושא הזה של גבריות. היא לוקחת את אותו דבר, כן, ומגדילה את זה, ושמה את זה ליד אותה עבודה של הפלוסים של דושן. ומדברת על הנושא הזה של הגבריות ופלוסיות באמנות ובארכיטקטורה. גם פה, מצד ימין, עבודה שבעצם מתייחסת למינימליזם האמריקאי, והיא מתייחסת המון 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 למינימליזם האמריקאי. המינימליזם האמריקאי זה תקופה של בעצם מסוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70, של אומנים שבעצם לקחו מבנים ויצרו אותם בצורה מתמטית. זה עבודות שהן מאוד לא רגשיות, ולכן נחשבות מאוד גבריות, מסתמכות על מספרים ומסתמכות על סדרות מתמטיות. אחד מהעבודות האלה, אחד מהאמנים האלה זה סול לויט למשל. מצד ימין, אתם יכולים לראות עבודה שגם היא מתייחסת לסול לויט, כן? אבל הרבה יותר הומור. מצד שמאל, גם כן שני אמנים מהמינימליזם האמריקאי, רוברט מוריס וקארל אנדרה. היא לוקחת את קארל אנדרה כאן, ומצבה בפנים מזרון, ושוב, היא קצת לוקחת את הגבריות המאוד רצינית, חסרת חוש הומור, והופך בזה למשהו כליל יותר, מצחיק יותר, מיני יותר, סקסי, כן? ובכך קצת מנפחת את הבלון שלהם, של הגבריות הזאת. באותם שנים זה עולם נורא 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 גברי, העולם, האומנות האמריקאית. זה קליקה גברית, המינימליזם האמריקאי, כמו גם הפופ-אוט האמריקאי, זה עולם גברי שלאישה היה מאוד מאוד קשה להיכנס אליהם. האישה היחידה שנכנסה אל העולם הגברי המינימליסטי האמריקאי הייתה אומנית בשם אווה הסה. ואולי אווה הסה היא אולי ההשראה הכי גדולה על בונביצ'יני. הסה בעצם התעסקה הרבה מאוד בחומרים, כמו שאתם רואים שגם בונביצ'יני מתעסקת עם חומרים, היא התעסקה עם חומרים תעשייתיים, שחורים, היא מאוד אהבה את השחור, ומצד שמאל אתם יכולים לראות הרבה עבודות שלה, עם כל מיני דברים מאור, עם דברים מגומי, היא מתה בגיל נורא צעיר, ב-1970 מסרטן במוח, כנראה עם התעסקות
יותר מדי עם כל מיני דברים תעשייתיים, באיזה גיל 30 היא כבר מתה, אבל היא עד היום נחשבת באמת לאומנית מאוד חשובה, שהצליחה לחדור את העולם הגברי המינימליסטי הזה, ובעצם בונביצ'יני עושה לה הרבה מאוד מחוות. היא מתחילה להתעסק יותר ויותר בעולם הזה של גומי, תעשייתיות, ובעיקר סאדו-מזוכיזם, דרך העיסוק גם עם השחור. מצד שמאל אתם יכולים לראות את מין כזה כדור שעשוי חגורות, אור שחורות, וזה בעצם תלוי בחלל, כמו איזשהו כדור ברזל כזה, אבל העיסוק הזה מעסיק אותה שוב ושוב ושוב ושוב. הנה, מצד שמאל נעלי עבודה שחורות כאלה, כן? זאת העבודה, נעלי עבודה שחורות עם הגרביים הלבנות שמציצות. מצד ימין, קורסה שעשויה מאותן חגורות שחורות. וכל הזמן יש כאן איזשהו ניחוח סאדו-מזוכיסטי כזה, של משהו של יחסי כוחות, של גברים, נשים, משהו של אלימות בעיקר. Very often my works are described as aggressive, and it does of course have something to do with their size and materiality, but it also has something to do with the fact that I'm a woman artist. כן? ושוב, אם גבר היה עושה את העבודות האלה, לא היו שואלים אותו על זה. אישה עושה את זה, זה כבר מתחיל לשאול שאלות, ואישה אנחנו שואלים, האם היא אוהבת סאדו-מזוכיזם, האם היא הולכת למכונים כאלה, וכן, הרבה מאוד שנים היא הייתה הולכת עם חברים של המכונים האלה, ובוחנת את העולם הזה של הסאדו-מזוכיזם, ואת המיניות ואת ההסכמה בין בני זוג, בין אם זה גברים, בין אם זה נשים, בעצם ליחסי אלימות וכוח, כן? זה מעסיק אותה, זה העסיק אותה וזה מעסיק אותה, אבל בגלל שהיא אישה, זה כביכול פחות מקובל, נקרא לזה. וזה מגיע ככה ליותר ויותר, כאן אתם יכולים לראות, זאת עבודה שהייתה גם במוזיאון תל אביב, כל מיני כלי עבודה של גברים, ושהיא הופכת אותם לפסל. כאן היא מצפה את זה באיזשהו חומר כזה מבריק. מצד בכרום, מצד שמאל היא הופכת את זה, היא מצפה את זה בגומי ותולה את זה מהקיר. זאת אומרת, יש כאן באמת הרבה מאוד התייחסויות גם למה זה אומנות. יכול להיות שמישהו יראה את זה ויגיד מה זה, אבל היא לוקחת כאן רדימייד, לוקחת כאן מסור חשמלי, יוצקת אותו בגומי והופכת את זה ליצירת אומנות. למה זאת אומנות? אבל שוב, זה גם העיסוק הזה בגומי, בחומר, בתעשייה, באלימות הזאת, המסור החשמלי שבזה משהו נורא פאלי. שוב פעם, זה גם גברי וזה אלמנט גברי והבנייה ומתעסקים עם זה גברים, ובאמת יש את האלמנט הפאלי הזה של המסור שחודר פנימה לתוך איזשהו משהו. מאוד אלים, מאוד אגרסיבי באמת. והנה כאן היא מצפה בגומי כל מיני כלי עבודה, ומצד שמאל היא רוקמת את אותם כלי עבודה ברקמה אדומה, כאיזשהו תשובה לאותם גומי, לאותם כלי עבודה של גומי. ואחר כך היא הופכת את זה לקירות, וכמובן חוזרת חזרה לעיסוק שלה בשפה. אתם רואים, יש לה בסופו של דבר נושאים שחוזרים שוב ושוב, אבל מוצבים בצורה אחרת, וכל הזמן בצורה שונה. זה למשל הצבא של תערוכה קטנה שלה בחלל, גם עם שירים שהיא כותבת, ויש לנו כאן את הכדור הזה, ותשימו לב שהשולחן הזה עשוי בעצם מלופף כאן את אותה חגורה שראינו קודם, והיא חלק מהיצירה. העבודה הזאת, בעצם הצבא, זאת הערוכה שהיא הציגה בברלין ב-2017, זו עבודה נורא מעניינת, מהקונסטרוקציה המרכזית פה, כמו שאתם רואים, זה שוט שחור, שעל ידי מחשב נע בתוך החלל, וכל הזמן זז בתוך החלל לכל מיני כיוונים. זה מחובר למחשב, ובעצם היא מתכנתת אותו, איך השוט הזה יגיע, ואיך הוא ינוע בחלל, וכמו שראינו את ברוס נאומן מקודם, שהולך בחלל עם הכינור שלו, ובודק את הגבולות של החלל דרך הגוף, השוט הוא בעצם הדבר שמחליף את הגוף כדי לבדוק את הגבולות של החלל.
וכמובן השוט הזה גם הוא מתייחס לסדו-מזוכיזם, גם הוא מתייחס ליחסי כוחות ולאלימות ולהסכמה של גברים, נשים, גברים, גברים, אחד עם השני לגבי יחסי כוחות ואלימות. ובצד אתם רואים את שני הכדורים האלה שעשויים מאותם בלץ, מאותם, נו, נפח לשם. חגורות, ומה שהם משאירים, וככה הקשר ביניהם, שמצד אחד הוא קשר לוס, ומצד שני כל הזמן יש איזשהו קשר בין שני הכדורים האלה. אבל בעיקר מה שמעניין זה באמת השוט הזה שהולך קדימה ואחורה, והשוט הזה כמו שאתם רואים כאן בעצם מורכב מאותם חגורות שחורות מאור. בתערוכה לפני כן, שוב תראו גם כן, יש לנו כאן חגורות כאלה של סאדו-מזוכיזם, ניצבות בחלל, הן נעות במעגל, כן, ואפשר להזיז אותם כמו איזשהו קרוסלה לילדים, אבל אנחנו יודעים שזה לא בדיוק קרוסלה לילדים, אלא זה משמש לאלמנטים אחרים ולדברים אחרים. וגם פה עבודה שנקראת Never Again, אלה נדנדות שגם כן משומשות ליחסים סאדו-מזוכיסטיים, אבל שוב תשימו לב שכשמציבים אותם אחד ליד השני ובחלל, יש איזה אפקט אחר, יש איזה את האפקט של בדיקה של הגבולות של החלל, ואת העבודה הזאת למשל היא עשתה ביחס למקום מסוים, והיא מספרת על זה שהיא בדרך כלל היא עושה עבודות, על ידי כך שמזמינים אותה לעשות עבודה, ואז היא עושה עבודה חדשה לחלל שבו היא מוזמנת. זה לא שהיה לה את זה בראש, כן? והעבודה הזאת למשל, היא מספרת שהזמינו אותה להמבורגר בנהוף, שזה זה מוזיאון בברלין, מוזיאון מאוד גדול שהיה פעם תחנת רכבת, זה המוזיאון, ככה זה נראה. והמוזיאון הזה היה לה נראה מאוד פטישיסטי. מה לעשות, ארכיטקטורה גרמנית, רכבת, ישר פטישיזם, אל תשכחו שהיא גם גדלה באיטליה, כן? בכל זאת יש לה את זה בראש, והיא אומרת שהיה לה רעיון בכלל למשהו אחר לגמרי, וחודש לפני התערוכה הרעיון הזה הסתבך והיא זרקה אותו, והיא הלכה בעצם על הרעיון של המבנה, ומה שהמבנה הזכיר לה זה באמת את אותם נדנדות סאדו-מזוכיסטיות שמוצגות בתוך החלל, ואיך הם ישלימו את החלל וגם יפריעו לחלל בעת ובעונה אחת. יחד עם השלשלאות האלה שקושרות אותם, יש לנו כאן, עכשיו אני כצופה, בעצם הצופים הולכים בין לבין, זה לא שאני צוות מבחוץ, אני הולכת בין לבין ואני גם יכולה לשבת על הנדדות אם אני רוצה. אני בעצם משחקת תפקיד בתוך העבודה הזאת. בין אם אני רוצה ובין אם כן, וגם אם אני מסתכלת אני משחקת איזשהו תפקיד פסיבי. אז יש כאן באמת אלמנטים נורא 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 מעניינים. ואם דיברתי על אבא הסת, תראו כאן עוד כאן נדנדה שעשויה אך ורק מאותם שלשלאות ברזל, אי אפשר באמת לא להתייחס לאבא הסת, עבודה מאוחרת של הסת ב-1990, בשנה שהיא נפטרה, ושוב גם, היא גם בוחנת את החלל דרך חומרים שונים, דרך חבלים ואור, ובאמת מוצרים תעשייתיים, וזה נראה כמו איזה קורי עכביש, כמו איזשהו באמת איזשהו, אולי איזשהו ארסל שהסתבך, והעבודה הזאת היא מצד אחד באמת מתייחסת לעולם הסאדו-מזוכיזם, ומצד שני רפרנס בצורה מחווה, מאוד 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 יפה לאווה הסה, אותה האומנית שהצליחה לפרוץ קצת את האומנות המינימליסטית והקונספטואלית של שנות ה-60. דרך אגב, יש לי הרצאה על אווה הסה, היא אחת מהאומניות באמת היותר מרשימות בעיניי שהיו. ותראו איך היא ממשיכה עם השלשלאות האלה, כל מיני מוצבים, זה תכשיט שהיא יוצרת, זה נקראת פיר עם השרשרת, עבודה שנקראת פרוזק, כן, עם השרשלאות, שכמובן לא צריך לפרש את זה יותר מדי. עוד שרשרת, אם מישהו רוצה לקנות, מי ששאלת אותי כאן ממה היא מתפרנסת, הנה, היא גם תכשיטנית. הייתי שמחה דווקא לשרשרת הזאת. עוד אחת מהעבודות המאוד מאוד ידועות שלה, היא עשתה את זה לביאנלה באיסטנבול לפני 10 שנים, עבודה שנקראת Scales of Things to Come, וזה אותו התייחסות למינימליזם, אבל הפעם זה מדרגות, והמדרגות האלה מקונסטרוקציות, כבר אנחנו מכירים את הקונסטרוקציות האלה של החשופות,
זה המדרגה עצמה בעצם מזכוכית, ובעצם מתייחסת שוב פעם לסולווית, לאותו אומן מינימליסט, אתם יכולים להבין למה, אבל מה שמעניין בדבר הזה, זה שאמורים גם לעלות עליו, כן? תראו, אמורים לעלות על זה, והזכוכית הזאת, המדרגות שעשויות מזכוכית, הזכוכית הזאת גם היא זכוכית שהיא זכוכית ביטחון, אבל היא שוברת אותה, היא מנסה לשבור אותה, וכל כולה מלאה את הקורי הקביש והקרקס האלה בתוך הזכוכית. מי שיש לו אומץ אמור לעלות למעלה, זה לא שרואים משהו ספציפי למעלה, אבל פשוט ההרגשה הזאת של משהו שאמור להיות מאוד חזק, אבל הוא לא באמת אמור להיות חזק, אבל הוא גם מאוד יפה, אבל הוא גם ראי ושביר, ויש בו משהו שהוא קצת עדין בכל זאת. העבודה הזאת בעיניי מתחילה גם, היא עבודה מאוד מאוד יפה, כן? ותראו, היא ממשיכה את הסוג העבודה הזאת, Stairway to Hell, וכאן זה ממש, תראו את השלשלאות האלה שנופלות, וזה נראה קצת כמו המסכי חרוזים האלה, שפעם היו קונים בדלת אל קרמל, שהיו שמים ככה בכניסה לכל מיני חללים כדי לעשות קיר שהוא לא קיר, קיר שאפשר לראות דרכו, אבל שהוא מסמן איזשהו גבול של חדר. אז זה קצת מזכיר את, את אותם וילונות, ושוב, המדרגות האלה עשויים מאותה זכוכית, ואמורים לעלות למעלה לגלריה שנייה, ממש כגלריה, והעבודה הזאת היא גם מדרגות, וגם עבודה בפני עצמה, עבודה מאוד מאוד יפה, ושוב היופי כאן משחק תפקיד. אם תשאלו אותי גם העבודות הקודמות, כן, סליחה שאני הולכת ככה אחורה, העבודה הזאת היא יפהפייה, גם העבודה הזאת היא נורא נורא יפה, ויש איזשהו דיסוננס ביופי שלה, ובמהות שלה שמדבר על הסאדו-מזוכיזם והאלימות. הדיסוננס הזה מתנגש אחד בשני בצורה מאוד מאוד מעניינת ומרתקת, ויוצר את העבודה הזאת, יוצר עומק לתוך העבודה. עוד אחד, אם דיברנו על הזכוכית, עבודה שנקראת white, כן? וכאן היא שמה את התאורה בתוך קופסה מזכוכית, שוב, שוברת את הקופסה מזכוכית הזאת עם הפטיש, תראו את אותה עבודה בחושך, לפעמים מוצגת באור ולפעמים מוצגת בחושך, האלמנט המשתנה. וואו, אני חייבת ממש כבר לסיים, ותראו את ההצבה הנהדרת, במקום הזה מול הים מקבל משמעות אחרת לגמרי. הנושא הזה של תאורה מעסיק אותה מאוד בשנים האחרונות, גם פה היא מתייחסת לאומן בשם דן פלאבין, אומן מינימליסט גם כן, שבונה את העבודות הקונסטרוקציות שלו מתאורת פלורוסנט. העבודה הזאת היא כל כך מוארת חזק שקשה להסתכל עליה יותר מכמה שניות, ושוב תשימו לב שהיא שמה אותם על רצפה שהיא הורסת, זאת אומרת יש כאן את האלמנט של להאיר את ההריסה, ותשימו, וגם זה מתייחס גם עם החוטים השחורים, השחור והלבן, האור הבוהק אל מול החוטים האלה, וממש בונה קונסטרוקציות של תאורה. רק תשימו לב שהעבודה הזאת למשל מוצגת, הוצגה בגלריה הזאתי, אותי זה נורא הצחיק, שימו לב לקיר הזה שהיא בונה, הקיר הזה בעצם למטה נשען על עברי מין חמודים מזכוכית, כמו שראינו מקודם בטייק אוף על דושן. זאת אומרת, כל הזמן גם היא מתייחסת, גם הנורות האלה הם סוג של פלוסים. הדבר הזה שיורד ונופל, ובעצם הכוח הכבידה מושך אותו למטה, היא עושה את זה גם בחגורות וגם בפרפורמנס שאתם רואים פה מצד ימין. כאן יש לנו גם את העבודה הזאת של התאורה, וגם תראו למטה זה נשים ששכובות מתחת לשטיח חגורות השחור הזה. אני ממש צריכה להתחיל לסיים, עוד עבודת פרפורמנס שמתייחסת לטורנדות, לאופרה, על המקום הזה של נשים באופרות, של נשים הן בדרך כלל, שוב, כמו שראינו מקודם של הסרטים של האירופי, הסרטי הקולנוע האירופאי החדש, גם באופרות נשים בדרך כלל הן קורבנות, וכאן היא מציבה את הפרפורמנס מאחורי, את הנשים הללו מאחורי כלוב
שחור בוהק עם התאורה שלה. וכאן כמובן מתייחסת לטראמפ, עבודה שנקראת grab them by the balls. כמובן שזה ציטוט נגד לציטוט הידוע של טראמפ, והיד הזאת היא יוצאת מהקיר, באה לתפוס כמובן את הגבר בביציו. יש לה הרבה הומור, אני מאוד, זה תמיד מצחיק אותי הדברים שלה. למשל העבודה הזאת, עבודה שנקרא Don't Miss a Sec, זה בעצם שירותים שהיא בונה במרחב הציבורי, כן? אבל אם מסתכלים על זה מבחוץ לא רואים, זה זכוכית מיוחדת שמשקפת את החוץ, אבל לא מראה את הפנים, ובעצם הרעיון הוא זה באמת לדבר על הפנים ועל החוץ, על המקום הפרטי אל מול המקום הציבורי. עבודה מאוד משעשעת אם תשאלו אותי, מתייחסת גם לכל המבנה זכוכית האלה של מיס ונדרו, של פיליפ ג'ונסון, כל המודרניזם הזה של העיסוק בזכוכית. עוד עבודה במרחב הציבורי, עבודה יפהפייה שנקראת She Lies, זה עבודה שמוצגת בנורווגיה, כן, ובעצם היא עבודה, זה ממש installation קבוע, זה כמובן מקובע בתוך המים לאיזשהו מקום, אבל יש איזה רדיוס שזה יכול להגיע לה, והרדיוס הזה הוא 50 מטרים, והוא גם יכול להסתובב סביב הציר של עצמו. עכשיו, העבודה הזאת היא מורכבת, כמו שאתם רואים, מאיזשהו פלטת בטון, שעל זה קונסטרוקציה של זכוכית, והזכוכית הזאת נראית כאילו היא מטה ליפול, זה נראה כמו איזו ספינה שבעצם הולכת להתנגש שם באיזשהו קרחון, הזכוכית הזאת מתפקדת גם כקרחון וגם כספינה, וכל הזמן העבודה הזאת משתנה, וכל פעם היא תשתנה גם ביחס לעונות השנה, לחורף, קיץ, אור, יום, כל מיני דרכים, הדבר הזה זז באופן קונסיסטנטי, וכל פעם אפשר לראות אותו אחרת. העבודה הזאת מתייחסת לציור מאוד מאוד ידוע של קספר דוד פרידריך, אומן גרמני, שמשלב הרבה מאוד אימה בתוך העבודות המאוד יפות שלו, ובאמת מדבר על המקום הזה כאיזשהו מקום נשגב של האימה והיופי שמשלבים ביחד לנשגבות. אז תראו איך היא ממש מתייחסת לציור, אבל בצורה אמיתית. ועל זה היא אומרת על העבודה הזאת, If you always have to drive down the big street or to go work at the opera every day, don't you want to see the same thing? You don't want to see the same thing, right? והיא מתייחסת על פסל ציבורי שאמור להשתנות, כן? שאם אתה הולך כל יום בפסל, ליד הפסל הזה, לפחות שיהיה לך משהו שונה. אותה עבודה של פרידריך, היא מנסה לשחזר גם בביאנלה בוונסיה ב-2005 עם שייש. היא מראה לבנאים, ושוב היא חוזרת חזרה למקום של הבנאים, היא מראה לבנאים את הציור הזה של פרידריך, ואומרת להם, תבנו לי משהו דומה והולכת. ובעצם היא נותנת להם חופש פעולה לגמרי, לעשות איך שהם רואים את העבודה הזאת בגוש לבנים הללו. בסופו של דבר זה מה שיצא. כן, וזה מאוד מעניין, כי זה גם מתייחס שוב פעם לסול לויץ, שהיא מתייחסת אליו הרבה, אבל גם כמובן שוב פעם לפרידריך, והיא נותנת לגברים בעצם לעשות את העבודה, ולא רק לעשות את ההוראות. אני אעבור על השאר הדברים די בחטף, הנושא שלה של בניינים מאוד מעסיק אותה, וקטסטרופות, ראינו את זה ב-She Lies, את העבודה הזאת שהיא עשתה בנורווגיה, היא עושה סדרה שלמה מ-2006 של בתים שנהרסים בכל מיני קטסטרופות, היא מתחילה את זה ב-2006, אבל זה מגיע לשיא גם בהוריקן קטרינה בניו אורלינס, וגם שם היא מדברת על הפוליטיקה, על הפוליטיקות של הקטסטרופות של האקלים, על איך העשירים נעשים מזה יותר עשירים, והעניים מאבדים את הבתים שלהם, כל אלה רישומים שהיא עושה, מ-2006 ועד עכשיו, וגם פה בעבודה הזאת היא מתייחסת לזה, וגם בעבודות האלה,
מתייחסת כל זה בארכיטקטורה של נהרסת ושל הרס של המקום. וכאן למשל גם עבודה שראינו את המיצג בפנים, גם זה העבודה הזאת, אנחנו רואים את הקונסטרוקציה, כל הזמן אני חוזרת לקונסטרוקציות כאיזשהו מקום של התרחשות, כמקום של פוליטיקה, כמקום של חברה, והצילומים הללו זה צילומים של בתים איטלקיים שהיא מצלמת במהלך השנים, Italian Homes, בעיקר באזור הצפון, באזור מילאנו. היא מתייחסת על זה באופן ישיר לבית ספר לצילום של דיסלדור, שהיה מצלם בניינים בצורה מאוד מאוד ישירה, אבל מה שהיא רוצה להראות זה בעצם את ההתפתחות ואת השינוי של הבתים האלה שהם עוברים במהלך השנים, ולכן היא מצלמת את אותו בית, אבל אותו סוג של בניינים שהם בעצם משועתקים, ובעצם מסמידה אותם אחד אל השני, אפילו אם זה לא באותו מקום, זה נראה באותו מקום, אבל זה שני בתים שונים שהיא חותכת לחצי, ומראה את ההתגלגלות, ואיך כל דבר, איך הבתים האלה בעצם משתנים במקומות שונים. ככה זה נראה גם שהיא מציבה את זה בתוך הגלריה, ומצלמת גם דברים, בעצם בגדים נטושים, ומציבה את זה ממול. אלה העבודות האחרונות שלה, כמו שאתם רואים, מ-2020, שהיא כבר מצלמת בתוך הבית, קורונה, ומנסה להתעסק עם הנושא הזה של בית וחלל, שהוא פנימי ואינטימי. אבל זה רק ההתחלה, זה 2020, ומעניין לאן זה ייקח אותה בשנים הבאות. Architecture brings a lot of things together, like identity, sexuality, the private and the public, politics, economics. Art does too, though in a different way. In order to think and to make art, I needed something that was similar, but not quite the same. וזה היא אומרת באמת על העיסוק שלה בארכיטקטורה, ועל ההבדל בין ארכיטקטורה לאומנות. הארכיטקטורה הרבה פעמים נחשבת לאומנות העליונה ביותר, לגבוהה ביותר, כי היא משלבת את הכל. היא משלבת אומנות, היא משלבת חלל, היא משלבת ציור, היא משלבת בעצם את הכל. אני לא יודעת אם אני מסכימה עם זה לא, או לא, אבל זה בעצם לפעמים נחשב ככה כאיזושהי אומנות הנשגבת ביותר. בונביצ'יני היא מפלוטטת עם זה, היא לא מסכימה עם זה, היא פשוט רוצה להוציא את זה מהניחוס הגברי, ולפתוח את העניין הזה, ולפתוח את הרעיון הזה גם של אומנות וגם של ארכיטקטורה לאישה ולנושאים נשיים ושל נושאים מיניים. מצטערת שרצתי קצת בחלק האחרון, באמת אפשר לדבר עליה שעות, אם יש שאלות אז כמובן זה הזמן לשאול. יש רק תודות, זו הייתה הרצאה מעולה. תודה רבה. כרגיל, זאת אומרת, לא צריך. אומנית מדהימה. כל פעם את מתעלה על עצמך יותר ויותר, אומנית מרתקת, באמת. תודה רבה. ואומניות מהסוג הזה, עכשוויות, קונספטואליות, הרבה יותר קשה להנגיש אותם, ואת מנגישה אותם בצורה כל כך מעולה, באמת. מאוד קשה להנגיש אותם באמת. אני מרגישה שצריך להסביר כמעט כל עבודה. נכון. זה מה שקשה באמנות עכשווית הרבה פעמים. רק רציתי להגיד לאלה שדאגו ממה היא מתפרנסת, אז לקראת אחר הפסח, אם אתם רוצים מתנה, המפל של החגורות האלה למשל עולה 50,000 יורו. ואם זה יותר מדי, אז חגורה בודדת שמחוברת לקיר עולה 12,000 דולר. אז אפשר לקנות משהו. אני לא מבינה, עשית בדיקה בינתיים? כן, כן, בדקתי בינתיים. מעולה. טוב, אני יודעת מה אני אקנה לחג הפסח, חגורה. בסדר. תודה רבה לכם. פעם הבאה אני אדבר על 4 נשים נהדרות, אחרות לגמרי, הרבה אבל מדברות באמת על הנשים ועל נשיות, ועל פמיניזם, ככה שכדאי לכם לבוא. אבל הן לא אלימות, הן לא אגרסיביות כמו בונביצ'יני, אני מבטיחה. את רואה אגרסיביות בעבודות הארכיטקטורה שלה? הראשונות כן, הצילומים האחרונים לא. הצילומים האחרונים בטח שלא.
אז היית אומרת... אני חושבת שגם היא מנסה למתן את עצמה, כי נמאס לה שכל הזמן קוראים לה אגרסיבית. אז היא מתרככת? אני חושבת שכן. כן. בטח שבאחרון, בקורונה, במיצב קורונה הזה, אני בטוחה. יכול להיות שכרה... למה ההכנסה של האסתטיקה יותר לעבודות המאוחרות, שהן הרבה יותר אסתטיות ויפות, זה גם סוג של התרככות. נכון. העניין הזה של יופי בתוך האגרסיה הוא מאוד מעניין בעיניי. אז בארכיטקטורה שלה, שהיא חלק אחד מהעבודה שלה, והחלק השני זה הפמיניזם הבוטה, את רואה קשר בין שני הדברים? כבר לא. אני כן רואה קשר, כי בגלל הנושא הזה של הסאדו-מזוכיזם, ועדיין יש את העיסוק עם הבית. הבית באופן טבעי הוא מעוז של אישה, באופן מגדרי, באופן חברתי. אני כן חושבת שיש עדיין את העיסוק הזה אצלה בפמיניזם. היא גם מעניין שהיא מדברת על הנושא של פמיניזם, שהיא אומרת שמבחינתה, היא לא האמינה שיש נשים שהן לא פמיניסטיות, זאת אומרת, מבחינתה, איך שהיא באה, הכל פמיניסטי, הכל אישה צריכה לפמיניסטית, ופעם ראשונה שהיא הייתה בבית ספר של האומנות, והיא התעסקה עם זה, היא די נדהמה שנשים הן לא, ואז כשהיא שאלה אותם והם אמרו לה, כן, אבל באתי מבית רגיל ואבא שלי לא התעלל בי, אז כאילו היא נדהמה מזה, כאילו שכדי שתהיה פמיניסטית, את צריכה שאבא שלך יתעלל בך. הכל אצל פמיניסטי, הכל. מעיניי. במובן הטוב של המילה, כן? כן, כן. אני מסכימה איתה בהחלט. נכון. תודה רבה לכם. תודה רבה, מעולה. תודה רבה לכולם. ביי. טלי, מה האיטלקיות שבה? רק הצד האחרון, האיטליאן הומס, והיא לא באמת מתעסקת עם איטלקיות. אפשר להגיד שהרקע שלה איטלקי, הרקע בעצם השוביניסטי, סליחה, אני מנצלת לפני איטלקים פה, זה מה שהיא מדברת, אני מצטטת אותה, זה הרקע, זה מה שהיא טוענת שבעצם הנחה אותה לפמיניזם. אבל זה לא, העבודות שלה כמו, תראו, היום באמנות עכשווית אין לנו כבר לאומיות, אין לנו כבר משהו שהוא איטלקי, אין לנו כבר משהו שהוא גרמני, אין לנו כבר משהו שהוא ישראלי. האמנות הפוסט-מודרנית היא כבר לא מתעסקת עם לאומיות, זה לא מעניין אף אחד. מאז הכפר הגלובלי, מאז האינטרנט, שהכל נעשה כזה קטן, אין את זה כבר. פשוט אין את זה כמעט. רק ראיתם שהיא מצלמת את האיטליאן הומס ומדברת קצת על היחסי כלכלה, כן, על המקום הזה של עוני פלוס מול עושר, אז זה קצת על המקום הזה באמת של האיטלקי, אבל חוץ מזה היא בקושי מדברת על זה, היא לא מתייחס באופן ישיר. עזבה את איטליה ב-86. כן, ציינתי את זה. כבר, מזמן. כן, אז... אני חושבת שזה זמן לסגור, אם יש שאלה אחרונה. חג שמח. חג שמח לכולם. תודה רבה. הפגישה הבאה יהיה ב-13 לאפריל. כן. אוקיי, באתר כתוב עדיין 6 לאפריל, אבל אנחנו עוברים שבוע, אז זה ב-13 לאפריל. אתם תקבלו את התזכורת עם התאריך הנכון. תודה רבה. תודה רבה, להתראות. חג שמח לכולם. חג שמח. ביי.